לא הגעתי לברזיל כדי לקחת את העבודה לאף אחד. לא באתי ללמד אף אחד, ואני לא יותר טוב מאף אחד. אני מזכיר לכולם פה, שלפורטוגל הגיעו הרבה מאמנים ברזילאים לאורך השנים, וניסינו ללמוד מהם. קיבלנו אותם בשמחה. אני לא מבין למה פה כולם אטומים. אני מקווה שאנשים יתבגרו כבר, ויבינו מה זו גלובליות. את זה אמר ז'ורז'ה זוס לפני שבוע. מאז, הוא זכה בליברטדורס, באליפות ברזיל, והכניס יבשת שלמה לכיס הקטן. הופמן זה כיס גדול, ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום, קל ויטלו וחביקה הבדילה, ובו בו גבי גול! איזה שדר. כל מי, כל מי שלא האזין להופמן, משדר כדורגל לטיני, לא מאזין לדברים מימיו. אני אומר את זה אגב למרות שאני מכר, ואפילו מאהב, אבל אני חייב להגיד, תקשיב, בן זוג, אני חייב להגיד שכן, נכון, אני אוהב את כל מי שבא לפה, אני אוהב את מה שהוא עושה גם לא פה, די בגלל זה הם פה. אבל אני חייב להגיד לך אופן בפניך ובציוציי, שפשוט כיף להזין תודה, לשידורים תודה. הלטינים שלך. תודה. גם אם הכדורגל, לפעמים קצת, נגיד, מחצית ראשונה, כמה דקות שאתה אומר, וואלה, זה... כן, צריך לשמור, אבל על האש כל הזמן. שוקל לזבזב, שוקל, אבל אתה, מה שאני אוהב בך זה שאתה... אתה, יש לך קצב, יש לך קצב אחר לשידורים שלך. אוקיי, תודה. וזה מרגיש כאילו אני צופה בשדר ללטיני, רק שאני מבין את מה הוא אומר, אז זה כיף לי. יופי. כי אני לא מבין. לא ספרדית, לא לטינית, קצת אובריגדו פה ושם, גרסיאס, אינקייזוס עם הטגה, דברים כאלה. אז זה שמנו. איזה כשר ד... אתה, סינקייזם. גיזה... כן, אני כשר. גיזם שוב לא כאן איתי, שוב כן כאן, אז רק נזכיר מה שאיתי מזכיר, לדרג. איתי אומר שזה ממש טוב, ואני מאמין לו, כי איתי מבין בפודקאסטים. אוקיי. אז אם אתם נגיד באייטונס או בכל אפליקציה אחרת שיש באפשרות לדרג, לדרג. ונגיד בסנקלוד אפשר להגיב, אז אם נגיד אתם מגיעים לדקה 27 ופתאום מישהו אומר משהו לא נכון או משהו שאתם מאוד אוהבים, אפשר להגיב, אנחנו גם יכולים לראות את זה וזה גם טוב, טוב לכולם. Uh, הפרק בשיתוף החבר'ה שלנו מריל מנג'ר, שהם מפקיעים ומשיקים את משחק הפנטזי הראשי של ליגת העל, שבוע הבא, שבוע, סוף סוף חוזרת הליגה, שמע, למה רק אצלנו פגרה בישראל? אבל uh, הנה, אנחנו מתלבשים על פרק שהוא בכל זאת uh, של כדורגל. Uh, תעקבו, בשבוע שעבר היו כמה פרקים שאתם צריכים להאזין להם, אז תשלימו, ובהמשך השבוע היו גם עוד כמה דברים שעליהם אתם תתעדכנו. בואו נתחיל פשוט, אוף כן, אהלן. לא יכולנו להישאר איזה... אתה רוצה קודם... רגע, קודם כל חולין? יש לנו קצת חולין, לא? אתה רוצה... לא, שאלו אותי למה לא הייתי פה הרבה זמן, וזה... אתה רוצה שאני אספר לך כמה הודעות קיבלתי? לא, לא צריך, לא צריך. סבבה. אני גם, גם שאלו אותי. ו... לא, 237. אוקיי. Okay. מה, אתה, אתה רומז לזה שאני אידיוט וספרתי כל הודעה ששאלה באופן no, לא. לא פה? אתה צודק. אז יש הרבה סיבות, חלקן אישיות, משפחתיות, אה, גם הת, התחום הזה הוא לא קל, הוא לא קל, מי שמכיר. הנה, הוא חוטף אה, רגליים קרות, הוא בא ואמר, אני אספר לא, לא. בלייב למה נעדרתי. לא, אבל ב, באמת ש... בסדר, עברנו את הכול. הצפה, הצפה, אתה טוען. הצפה. יכול להיות, אני לא יודע מה, אבל... אה, בסדר, יש תקופות. אני כמו כדורגלן, הייתי בכושר רע, מקווה שאני חוזר לכושר. אה, נראה לי אמרתי את זה באחד הפרקים, אני לא זוכר אם זה היה עליך, אבל אני מקווה זה היה עליך, כי אחרת אני סתם פה פשוט okay. משחזר וממחזר, אבל נגיד במשחקי הכס, אז יש את הכוכבים, נגיד את השחקנים שהם היו משמעותיים לכל אורך העלילה. אוקיי? Okay. Okay? ברן, נגיד, שלא נעשה לכם ספוילר, אבל בוא נגיד שהוא ממש חשוב, אוקיי? Okay? עונה חמש לא היה. אז ככה זה אופל. <laughs> ולפי פתאום בא, חודש לא מגיע, אולי אתה פחלה, פשוט חולה על הקליפים האלה של החזרה. על ה... מה שעשית לי אז עם ה... וזה, טוב, נ, נריץ כבר זה, אבל אנחנו עוד לקראת המשך העונה הזאת, נראה, אנחנו נשתמש בך מדי פעם, <אז> פעם לא, כשחקן לא, ציר, מדי פעם כשחקן פינה, שוטינגארד, מדי פעם תבוא פעמיים בשבוע, לפעמים שבוע תיקחו... תלוי, תשמע, מה שלא אתה מתבייש אולי לומר, ואני אוסיף, כי גם אצלי זה ככה. כן. שמע שני ילדים זה הרבה נכון זה הרבה הקטנה נכנסה לגן וכל הדברים פתאום יש עניינים פתאום יש עניינים סדר עדיפויות סדר עדיפויות למרות שתמיד חשוב להגיד שספורט זה מעל הילדים אבל בסדר אצלך זה ההפך והאמת שהיה שבוע שעשה טוב בלב לא עשה טוב בלב גם המשחק הזה של ארגנטינה אורוגוואי בבלומפילד שבהתחלה לא ידעתי איך לאכול אותו איך להתייחס אליו שאלו אותי אתה מתרגש וזה אמרתי וואלה אני לא יודע ואז. הכל התחיל, פתאום נסעתי לאימון של אורוגוואי, ואז למלון של ארגנטינה, ואז הגיע המשחק, עיתונאים, אוהדים, סיפורים. אה, זה היה משהו מדהים, באמת, אה, לא ציפיתי שזה יהיה ככה, זה היה מרגש, אה, עשוי טוב, במקום הנכון, בזמן הנכון, ומשהו ש... שצריך לקרות הרבה, בוא נגיד את האמת, כאילו להביא את הדברים האלה לפה, זה חוויה חבל על הזמן, ואז זה היה הגמר קופה ליברטדורס, שהפתיח כן. שלי... התייחס לסיפור, אחד הסיפורים הגדולים, ז'ורז'ה זוס, שאנחנו נדבר עליו בהמשך. ובלילה הזה יצא לי לשדר את בוקה מנצחת, את מרדונה, אחרי כל הטלנובלה שהייתה לו. כאילו, כאילו כל מה שאמרנו, הרי עשינו פרק, אתה זוכר? על... כן, כן, ברור. אני זוכר, כן. על גריירת המאמן, עשית פרק. אז הוא כיווץ את זה לשבוע. כן, הוא אמר, אני צריך יומיים להאזין פשוט. אז הוא האזין וחזר. אז הוא אגב הפסיד את המשחק הזה, והנתון המדהים, שבעה משחקי בית לקבוצה הזאת העונה. הפסידה בכולם. הבקירה גול אחד במגרש שלה, בחוץ היא כן נמצאה. הוא נצח. אוהב כשנותנים לו כיסא אה, לשבת עליו. אה, כן, הוא צריך כיסא מלך, אז היה באמת שבוע טוב גם כמובן בכדורגל האירופי, ליברפול, ברצלונה, ריאל מדריד וזה. אה, אני... זה, זה המון, זה המון, זה המוח שלך מעמיס לך מכל מקום, אבל אה, כיף. אנחנו גם יש לנו כל מיני דברים שאנחנו נחדש, גם איתך אגב, גם בכלל, אה, בפודקאסט הזה, כדי גם אה, להנאים ולעשות מעניין גם למאזינים שלנו, ו... אני דווקא מתחבר לנקודה נגיד שאמרת קודם על uh, עומס של נגיד כדורגל ספציפית, כן. אתמול ישבתי אצל uh, חבר, מכר אפילו, מכר, פיש, מכר, גם אתה מכיר, 아, היה, פיש, פה, פיש. היה פה, יהיה פה, ודיברנו אה, וה... נגיד, יצא לנו לדבר פתאום על אולימפיאדה, על איזה כיף יהיה באולימפיאדה, עזוב לצרוך והכול, לעבוד. כן. באולימפיאדה תמיד קורים דברים ותמיד הכל מרגיש ברור, ברור. חדש, זה מן הצפה טובה. כן, שתמיד קורה חדש וזה. יש, להגיד את ההצפות הרעות, שזה לרוב, אגב, ליגה, שאתה פתאום בנובמבר, פתאום בדצמבר, ואתה אומר, וואלה, אין הרבה שינויים פה. כן. אני הרבה פעמים בוכה על זה בארץ, אגב, שבארץ חסרים לי טוויסטים בעלילה. למשל ב-NBA, בפוטבול, בליברטה דורס. טוויסטים בעלילה זה חשוב, זה מבורך. המון, כן. אז uh, הלוואי שגם בכדורגל הישראל, הישראלי יהיו כמה טוויסטים בעלילה, ואנחנו ננסה לעשות לכם גם, המאזינים, כל מיני טוויסטים בעלילה. Uh, בואו בוא פשוט, אז לקראת המשחק הזה, לקראת הליברטדורס, אני חייב להגיד, כי ידעתי שאני הולך לצפות בך ובהם גם, uh, עשיתי הכנה. אוקיי. Okay. וקראתי כמה שיותר טקסטים. כן. Uh, קודם כל אני יכול להמליץ על הדבר הזה בגלל שאני עובד כאילו בתחום די מה שהפסקתי לעשות להתכונן למשחקים עם כתבות וזה פחות טוב אני חוזר לזה ובגדול כי זה פשוט כיף קראתי נגיד גם כל מה שאתה כותב בטוויטר והכל ואת אדם ואת עוזי וכל היקרים. כן כן היו הרבה האמת ש. ונדב כ... ו... נגיד כתב ב לדעתי זה היה בידיעות, אני... אני לא רוצה לטעות, חושב... כן, או גם כותב בערוץ הספורט, אני לא רוצה לטעות, אבל הוא כתב משהו ארוך מאוד על... וטוב מאוד, כאילו על, על... גבי גול אבל לא רק, וממש עזר להתכונן, וכל הדברים האלה מאוד מכניסים ומאוד עוזרים, ואז גם קורה שבן אדם שאתה כותב עליו גם אה... מספק סחורה, וזה היה יפה, בוא, בוא פשוט נתייחס למשחק צעד צעד אולי, כאילו, כי זה התחיל ב... כן התחיל בריבר, ובך אומר, כי אני מקשיב לך, הקבוצה הטובה ביותר בדרום אמריקה. כן, קודם כל ריבר הגיע כאלופה שהייתה יכולה לזכות בתואר בפעם השלישית בחמש שנים עם אה, מאמן אה, שנחשב להכי טוב היום בדרום אמריקה, אולי הלטיני הכי טוב, אני מוציא עכשיו את ג'ורג'ה זוס כי הוא אירופאי בסופו של דבר. אה, והבנייה למשחק הזה באמת הייתה אדירה גם בגלל החצאי גמר, שריבר ניצחה את בוקה, אה, פלמנגו הביסה את גרמיו עם 5-0 במשחק השני ו... והייתה תחושה שבאמת אי אפשר היה לבקש יותר מזה, ופעם ראשונה בהיסטוריה שזה הופך להיות משחק אחד במגרש ניטרלי, מה שלא היה בדרום אמריקה, בדרך כלל זה היה בית, חוץ, ואם צריך עושים משחק שלישי, זה מה שהיה פעם. אז באמת הייתה תחושה שאנחנו הולכים לראות משהו מיוחד, ואז העבירו את המשחק הזה מצ'ילה, שם מצב נוראי במדינה, עוד אחת מהמדינות בדרום אמריקה ששום דבר לא הולך. בכלל אגב, נראה עכשיו שההיבשת די מתפרקת. כן, כאוס, פירו זה המקום כרגע אז העבירו את זה ללימה בפרו והתחיל המשחק הזה ו... ובאמת קיבלנו את כל מה שרצינו ומה שאני חושב שקורה במשחק הזה שהוא עכשיו כאילו בדיעבד שמנתחים אותו שהוא קצת חוטא לאמת כי במשחק הזה היו באמת הרבה מאוד אלמנטים אירופאים בין אם זה המש... הפורמט שהפך להיות מאוד אירופאי, משחק אחד מגרש אחד כמו בצ'אמפיונס ליג השעה אפילו. עשר בערב, מדהים. זה הם רוצים טלוויזיה. זה כדי שאירופה יראו. הרבה מאוד שחקנים שהיו באירופה, בין אם זה בפלמנגו, פיליפ אלואיז, רפיניה, ג'ורג'ה סוס, בלם ספרדי בפלמנגו לא היה שנים. גז'רדו שכולם יודעים שהוא ילך לאירופה, אז הכל הרגיש אירופאי, ואז מגיע הסוף, שהדבר הראשון שאתה חושב עליו כשאתה רואה את שני הגולים, אתה אומר, אוקיי, 99, יונייטד ביירן מינכן, שני גולים תוספת זמן, אחרי יתרון מוקדם, אז באסלר. באסלר דק Uh, אז היה כאילו המון תחושה וזה, ואנשים בסוף המשחק, בטח ז'זוס, שנגיע אליו למה הוא גם אמר את מה שהוא אמר לדעתי. הוא ספציפית יש uh, לו סיפור. כן, מאונר. אז הוא, הוא מחליט להגיד, uh, תראו אותנו, תראו דרום אמריקה, אנחנו לא פחות טובים, אנחנו אפילו הגמר הזה היה יותר טכני, כך הוא אמר, יותר טקטי, מליברפול טוטנאם שהיה במדריד, oh. והוא אומר, אני הייתי בשני המגרשים, אני יודע, אני, uh, אני uh, זה. פה הוא לא טועה. זה פשוט... פשוט... אפשר להתווכח על זה. אגב, מ-56, אם אני זוכר, משחקים צ'מפיונס ליג, זה גמר ליגת האלופות, איך זה נקרא בתחילה, זה לדעתי תמיד היה משחק אחד, אני מקווה שאני לא טועה פה. אלה, כתבתי את זה גם, אלה, הלטינים שלך, פעם ראשונה. פעם ראשונה? אחרי 58 שנה, כתבת, עוברים למשחק אחד ומקבלים כבר משהו ש... משהו נדיר, עזוב. שלקח מ-56 עד 99 לחכות לו, באירופה. כאילו, נכון, נכון. הם קיבלו את זה פעם אחת, וקודם כל, לדעתי, בית חוץ, כאילו, גמר חייב להיות משחק בפעם אחת. כן, זה מה ש... שזה... אגב, הגמר בשנה הבאה במר... במרקנה, שזה בכלל סיפור, ופלמנגו משחקת במרקנה, זאת אומרת זה יהיה כאילו בבית של האלופה. ומה שאני חושב שכן, אני מסכים שיש פה הרבה אלמנטים אירופאיים, אבל אסור לטעות ולחשוב שהכדורגל הדרום-אמריקאי הוא אירופאי. ואני לא אומר את זה כעלבון או משהו כזה. יש פערים עצומים, ראינו את זה במונדיא� שתהיה בדצמבר, אגב, אה, יש חצאי גמר, זאת אומרת שאם פלמנגו וליברפול מנצחות את החצאי גמר, אה, תיפגשנה שוב, אה, כמו ב-1981, אה, משחק שאז פלמנגו ניצחה 3-0, אחד המשחקים הכי גדולים של זיקו, אז אפשר היה לנצח. 12 טורנירים האחרונים כאלה, אירופה זוכה 11 פעמים, יש פער עצום. אה, אז כמה שהמשחק הזה היה אירופאי וטוב והיסטורי, אה, הכדורגל הדרום האמריקאי -אמריקא, הוא בועה. Mm -hmm. חמה, מלטפת, <laughs> uh, עם עוינת, הרבה, עם הרבה בעיות, שלא ינסו לפוצץ אותה בבקשה בגלל משחק אחד. Uh, יש בכדורגל הדרום אמריקאי דברים שלא יהיו באירופה uh, כי היא אפשר וכי היא לא יכולה, ו וצריך uh, לשמור את הדבר הזה, בטח אם זה העניין של הקהל והתשוקה והגישה וה למשחק, הרי ריבר, מי שראה את המשחק, uh, התחילה הכי מהר שלה והגבירה, כמו שאמר ההוא ב... קרמבו, בשבילך. קרמבו. ראיתי את הסרט הזה לא מזמן, אגב. באמת? איזה יופי. כן, זה כדורגל אחר, זה כדורגל עם הרבה בעיות שאי אפשר לפתור, אבל... בוא רגע נדבר אולי גם על, כאילו, קרי ורובי לאחת אפס. כן. זה נראה המשחק, אני יכול להגיד שכבר הכנו פוסט. בעמוד של הפודיום של הציטוט שלך על גז'ארדו, גמרים והכל, אז סליחה, סליחה ריבר, אני מתנצל. זה היה הגמר 14 שלו ניצח בעשרה. זה הרביעי שהוא מפסיד. כן, עדיין יחס מעולה, אבל הקטע הוא שבאמת הם די הרגו את המשחק, זאת אומרת הם כבשו את הראשון ריבר, הרגו את המשחק, ראיתי גם מה אורי כתב במחצית, וזה היה ניתוח טקטי ממש ממש נכון, איך שהם סוגרים וזה, כי לפעמים אתה מסתכל באמת על הגדרו אמריקאי אתה מחפש את הדריבלים ואת הכל, וזה אולי כן ההצלחה של פקטיקה מדהימה, נכון נכון, וזה היה נראה היה נראה גמור, ואז אני כבר לא זוכר מי זה היה בין יהודה לסלווה, אחד מהם אמר לא יקרה כלום יותר, סלווה, סלווה, ברזילאי אמר שלא יקרה כלום, ארגנטינאי אמר שברור שיקרה, יהיו פה עוד גולים, לא יודע לאן, יהודה אמר, אני אמר, יהיה פה עוד גול אחד, עכשיו רגע, יהודה, התוצאה הזאת היא טובה לו שהוא, אני לא יודע אם הם רוצים שאני אכנס לזה, אבל בוא נגיד כזה דבר, יש, יהודה האמת, טוב, הגיע הזמן להגיד, לא, להגיע, אבל הוא... אמרת את מי הוא אוהד פה כן, כבר. כן, יהודה ביקש לפני כמה זמן, אמרת, אתה יכול לספר, אתה יכול לספר, הוא אוהד של בוקה. כן, מאוד, זה לדעתי מאוד, סיפרת פה. מאוד גדול, גדול, מאוד גדול. היריבה הכי גדולה של בוקה, כמובן ריבר. סלווה, שלא של מסתיר את זה לעולם, הוא אוהד של ושקו. כן. היריבה הכי גדולה של ושקו היא פלמנגו. בגלל זה זה היה מעניין. זאת אומרת שעל הנייר כל אחד היה בעד היריבה. אבל. עכשיו, יהודה סבבה, סלווה יש לו משפחה שאוהדת את פ והיה לו חשוב שהם ישמחו, כי זו קבוצה שלא שמחה הרבה מאוד זמן, מאז 1981 שלא זכתה בתואר. אז כן, זה היה מצחיק לראות אותה מנסים ככה, להבין מי נגד מי. אבל כן, היה משחק גדול, ואתה עכשיו דיברת על גז'רדו. אז במחצית, אגב, המון המון ארגנטינאים שהייתי איתם בקשר, גם של בוקה, אוהדים של ריבר, שלחו הודעות והעלו את התהייה הכי גדולה שהייתה. זה האם אפשר להמשיך לשחק ככה? Mm -hmm. מחצית ראשונה, זה היה לחץ מטורף של שחקני ריבר בחלק הקדמי, לא יודע אם יצא לך לראות, בורא, דה-לה-קרוס, כל החבר'ה האלה. I saw the game, אני אומר okay. לך. אוקיי. כולו. ובאמת, אה, התחילה המחצית השנייה, והעליתי את השאלה הזו בפני יהודה וסלווה, וגם, תהינו עד מתי הם יכולים להמשיך. אה, החזיקו, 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 אבל בסוף היה ברור שמשהו הולך לקרות, ואז הגיע גביגול. עכשיו, לפני שנגיע לסיפור של גביגול, יש דבר שנקרא בספרדית אה, לטינית, פורטוגזית, בכלל בכדורגל העולמי, שקוראים לזה נוסה טוקה לה קופה. Mm -hmm. לא נוגעים בגביע. לא יודע אם אתה מכיר את האמונה התפלה הזו. אם יש גמר, ואתה הולך, בין לבין... ואתה הולך, ואתה הולך, והגביע באמצע, לא, לא, לא לגעת. Okay. לא לגעת. למה? יש מקרה עבר. עכשיו, אני אזכיר פה כמה, יש את אה, דימיטרי פייט, שהיה מרסיי מול אתלטיקו מדריד, oh. נגע בגביע, בליגה האירופית, לא רק שהפסיד, נפצע, פספס את המונדיאל, גטוסו, בגמר הגדול של ליברפול מילאן, הוא נגע בגביע. ב-3-0. ב-3-0. לא, אני במצב של 3-0, נפל על הגביע. לא במצב של 3-0, כמובן שהפסידו לו דוביק ג'ולי, 2004, פורטו מונקו, נגע בגביע, נפצע, הוחלף מחצית ראשונה, הקבוצה שלו הפסידה. לא מזמן היה בגמר אליפות העולם עד גיל 20, ברזיל מול סרביה. הסרבים עברו ליד הגביע, נתנו לו כבוד, הברזילאים, שלושה שחקנים נגעו בו! הפסידו את הגביע, יש המון המון סיפורים, תימושצ'וק, ביירן מינכן מול צ'לסי, גמר ליגת האלופות, נגע בגביע, הפסידו בפנדלים. מספרים שבשבע אחת של גרמניה על ברזיל, אז דוד הויז שכב עם גביע. אז יש את האמונה התפלה הזו, ומגיע גבי גול, ששחקן שהקריירה שלו אינחס אחד גדול, כי הבן אדם יצא לאירופה, אמור היה להיות הדבר הגדול הבא, והכל התפקשש לו. והוא נוגע בגביע? אוי, לא, לא. מה אתה פרק... נוגע בגביע? אז הרג כבר ת, אז, הרגת נחס. בלייב כמובן, בעולם הטוויטר, כולם, מה עשית גבי גול, ומתחיל למשחק, והוא לא, לא במשחק. הוא לא נוגע בכדור. ומתחילים לדבר על למה הוא עשה את זה, ולמה הוא עשה את זה. ואז אתה מתחיל להיכנס לכל הקריירה של השחקן הזה. וגבי גול, כשהוא יצא לאירופה לאינטר, אז אמרו, אוקיי, זה הולך להיות הדבר הגדול הבא, כי גם הוא עושה דברים יפים בסנטוס, בנבחרת הצעירה. אמרו, אוקיי, יש פה עוד... כוכב ברזילאי צעיר, גבריאל ברבוסה, אינטר, מתאימה לו, לא עושה שם כלום. גול אחד היה לו בליגה האיטלקית, אחרי זה עבר לפורטוגל, אגב, לבנפיקה. כן. אה, לא הצליח להשתלב שם בכלל, עשה הרבה בעיות, חזר לברזיל, הציל את הקריירה שלו. ומה שהיה יפה לראות במשחק, ואני לא זוכר אם אמרתי את זה או לא, דקה 85 או משהו כזה, אה, שופט שרק נגדו עבירה שהוא כבר מתוסכל לגמרי, וראו על הפנים שלו, איך הוא שומר על פאסון, איך הוא לא מתעצבן. שהוא כן, לאחרונה גם היה לו מקרים שהוא כן התעצבן. נכון. איך הוא יודע שאם הוא ישמור על הריכוז שלו, יש לו הזדמנות לעשות משהו גדול במשחק הזה, וארבע דקות אחר כך מגיע השוויון, שזה בכלל מהלך של ברונו הנריקה, שזה עוד שחקן עם סיפור גדול, כי הוא בן 28. קריירה סבירה לחלוטין עד עכשיו. התפוצץ העונה הזו 18 שערים בליגה, נבחר למצטיין של הליברטדורס השנה, הגיע לנבחרת ברזיל, הוא מבשל את הגול, ואז מגיע הגול השני. של גבי גול, הטעות הראשונה במשחק של ההגנה של ריבר, אה, שהופך אותו בעצם להגדה, כבר עכשיו, הוא בן 22, זה שחקן שקם, נפל, אה, חזר, הרבה מאוד אה, אנשים קברו לו את הקריירה, והוא מביא גם את הגביע הראשון מאז 1981, עושה דברים שזיקו עשה, פחות או יותר, שבר בברזילרה, הוא הציע כיבושים לעונה אחת של שחקן פלמנגו שהיה של זיקו, יש לו 22 שערים, זיקו היה לו 21, אה, רושם את השם שלו באותיות זהב בהיסטוריה של המועדון, ועכשיו כמובן כולם שואלים מה עושים איתו, הוא שחקן של אינטר, הוא שייך לאינטר. הוא בהשאלה, עד סוף השנה, אז הוא אומר לנשיא של פלמנגו, שזה עכשיו בן אדם עם הרבה כסף, אם אתה רוצה אותי אתה צריך לשלם. אני אגב חושב שאינטר לא צריכה להסתנוור ממה שקרה פה. היא לא צריכה להסתנוור, אמרתי שוב, אני באמת מאמין בזה, הפער בין הכדורגל הדרום אמריקאי לאירופאי הוא עצום. זה שהוא כבש את כמות השערים הזו, לא אומר כלום. יש גם עניינים של לשחק בבית לעומת לשחק בחוץ, כל הדברים התנאים האלה. התנאים שהוא מקבל שם, הסבלנות שיש אליו בקבוצה, זה משהו שלא יהיה באינטר או בכל קבוצה גדולה באירופה שהוא יעבור אליה. אבל לא רע מבחינתו אגב להישאר בברזיל, אפשר לעשות קריירה אדירה, הוא צחקן צעיר. ו... ובכלל הסיפור שלו על איך שהוא הצליח לקום ממה שקרה לו באירופה, זה דבר מדהים. והדבר עוד יותר מדהים, שאתמול... הם חוגגים אליפות, את הזכייה שם, ב... שמע, זה מטורף, אני, אני, טוב, תגיד את זה, כן. כן, זה... הם חגגו, בי, מי שראה את התמונות מריו, מטורף. זה... תקשיבו, קבוצה זוכה נגיד בצ'מפיונס ליג, ובזמן המצעד מבשרים לה בלי שהיא משחקת, כן. אגב, אתם, אתם הצועדים השיכורים, גם אליפות ראשונה אחרי... עשר שנים, אחלה. עשר שנים. אה, ומה, ומה שצריך להגיד עוד על פלמנגו, אני לא יודע אם אנשים יודעים או לא, זו הקבוצה עם הכי הרבה אוהדים בעולם. 40 מיליון אוהדים. Uh, התמונות מריו אני חושב מוכיחות את הדבר הזה, אין מדרכה יותר בעיר הכי גדולה בעולם, זה משהו מטורף, כאילו מטורף, האוהדים יצאו שם לרחובות, uh, בזמן החגיגות uh, פלמירס הפסידה לגרמיו, אז האליפות בעצם הלכה לפלמנגו, ומה שפלמנגו עושה עם הדאבל הזה זה משהו באמת היסטורי, לזכות גם בליברטדורס וגם בגביע, גם באליפות הברזילאית, משהו שלא קרה מאז 1963, סנטוס של פלא. אלה השמות. זיקו מצד אחד, פלא מצד שני, קבוצה היסטורית. וכאן אנחנו חוזרים להתחלה, לפתיח ה... ה... ש... של ז'זוס, הנאום הזה שהוא נתן לפני שבוע. כי צריך להבין מה קרה למאמן הזה, אוקיי? בכלל צריך להבין משהו לכדורגל הדרום אמריקאי. הם קסנופובים, כולם שם, הם לא אוהבים זרים. הם לא אוהבים שבאים להם אנשים מבחוץ ויענו מלמדים אותם כדורגל. מי אתם בכלל? זו הגישה שאיתה הוא... לא משנה כמה מה שאתה מתאר נכון, וזה בועה וזה כדורגל פחות טוב, עדיין כשבא זר לשם, כזה, אחי, מה אתה יודע? ברור. ומגיע מאמן, אה, שמבחינתם, זה קרה בפגרה של הקופה אמריקה. שהוא הגיע לפלמנגו, אה, קבוצה שלפני שנתיים הייתה בגמר הסוד אמריקנה. אגב, אני רק רוצה, הפסידה לאינדפדיינטה, אבל השמות שהיו שם, אה, פקטה, שהיום הוא במילאן, ויניסיוס ג'וניור, היה שם בהרכב. Uh, היחיד בעצם שנשאר מאותה קבוצה מ-2017 לקבוצה הזו זה הקפטן אברטון ריביירו, אם אני לא טועה, היחיד, uh, כן, אה, גם וויליאן הראו גם וויליאן אראו, uh, שני שחקנים בלבד, הרבה מאוד שינויים בקבוצה הזו, והוא מגיע לקבוצה שיש עליה מין מנחוס כזה שהיא לא זוכה בתארים הרבה מאוד זמן, והוא מאמן שגם הפסיד פעמיים בגמר הליגה האירופית, שאימנת בנפיקה, אז הקללה של בלה גוטמן ממשיכה גם אצלו. Uh, והוא בא לשם, בהתחלה המפסיד מודח מהגביע, מביא לאימונים רחפנים, ורץ עם השחקנים בחימום כדי לתת להם את הקצב המתאים, ומביא למאמנים הברזילאים האלה ששומרים על המקום שלהם כמו כל מאמן במדינה שלא אומר, אני רוצה רק להיות uh, מאמן, אני לא רוצה שיפטרו אותי, לא רוצה לשחק כדורגל יפה, לא להפסיד, אתה מכיר את הלא להפסיד? גם בברזיל זה קורה. יצא לי שלום שלום אז גם לא בברזיל זה קורה, גם בברזיל הכדורגל, בליגה הברזילאית מאוד שמרני. והנה הוא מגיע, ופתאום אומר, אני לא רק צריך לנצח, צריך לתת שואו. זה מה שהוא אומר לברזילאים, ואז מאמנים שם אומרים, מי הוא בכלל, מה הוא עשה בחיים, לא יצא, לא הצליח מעולם מחוץ לפורטוגל, כאילו שהוא אימן הרבה מחוץ לפורטוגל, הוא לא אימן בכלל, רק באיחוד האמירויות כזה. פרשנים מזלזלים בו, אומרים, כל מה שהוא עושה זה לבחור את ההרכב, הוא לא קובע כלום במועדון הזה, קיבל הרבה מאוד כסף לבנות קבוצה, ואז פלמינגו מתחילה לשחק. ולא סתם לשחק, לתת כדורגל שבברזיל לא ראו הרבה מאוד שנים. למשחק בגמר מול ריבר, הם הגיעו עם רצף של 25 משחקים בלי הפסד, עם הצגות אדירות, שהביאו להם את הכינוי, אני לא, אני אגיד אותו בספרדית, אלקיפוק כגאנה קונדוקירה. זה, אני לא יודע איך אומרים את זה ב... אתה יכול להגיד את זה שוב? לא, בפורטוגזית, אלה קיפו כגאנה קונדוקירה, משהו כזה. זה הקבוצה שמנצחת מתי שבא לה. זה קזוס עם התגה, ככה אומרים. משהו כזה. הקבוצה שמנצחת מתי שבא לה, והעיתונאים הברזילאים מוסיפים עוד משפט על הקבוצה הזו. הם אומרים ככה, נותיאנה ריבלס, הבנת? Mm -hmm. תיאנה ויקטימאס. זאת אומרת, קורבן. יפה. <חש> אין <חש> לקבוצה הזאת יריבות, יש לה רק קורבנות. Yes, <חש> <חש> זה מה שאומרים על הקבוצה הזו, שבאמת דרסה את כל מי שעמד מולה, אה, והרבה בזכות ג'זוס. והנאום הזה שהקראתי פה בהתחלה, זה היה שבוע לפני הגמר. ואני חושב שזה היה כמובן מכוון, התזמון, להזכיר לכולם איך הוא הגיע לפה, מה היה בהתחלה, איך קיבלו אותו ומה הוא עשה, ולהעביר איזשהו מסר גם לאנשים בברזיל, שאולי כדאי לכם לפתוח רגע את העיניים ולהסתכל החוצה, כי צריך להגיד את האמת, גם הכדורגל הברזילאי, שזה כדורגל שמסתמך הרבה מאוד על טכניקה ויכולות אישיות, איבד את זה בתקופה האחרונה, בטח ברמת הנבחרת, בטח ברמת הנבחרת, רמת המועדונים עוד בסדר, גרמיו זכתה לא מזמן בליברטדורס, עכשיו פלמנגו עושה את זה, אבל אפשר לפתוח את העיניים, לראות קצת החוצה לכדורגל האירופי, לא צריך לזלזל בדבר הזה, ושזוס עם הזכייה הזו, הוא סך הכל המאמן האירופי השני שזוכה בליברטדורס, היה ב-1991 בקולוקול, איזה בחור קרואטי, ג'וזיץ', יותר מזה לא היה, כי אם לא מביאים קבוצה גדולה בדרום אמריקה, לא תביא לא מאמן אירופי. אירופי, כי זה לא ב-DNA שלה, זה לא משהו שהם נוהגים לעשות, הם מפחדים מהדבר הזה, הם מפחדים מהפערים, הם רואים את הקדמה האירופית ואומרים, וואלה, זה לא... זה לא בשבילנו, אנחנו okay. עדיין צריכים את האותנטיות, את ה... את וזה אולי בל... מין הסתם יעשה משהו. אני, אני חושב שכן, אני אגב מקווה גם שכן, אני חושב שהכדורגל, הדרום אמריקאי, כן צריך להסתכל לאירופה, לקחת דברים טובים משם, לשמור על האותנטיות הזו של ה... אתה יודע, התשוקה הזאת שלפעמים מחפה ל... יכולת להבין שאוקיי, צריך לסדר את זה, okay. כי זה לא מסודר. אבל אה, אני חושב שהוא עשה, בטוח הוא עשה מהפכה ב, בסגנון של פלמנגו ושל ה, של איך שהם רואים את הכדורגל הברזילאי. השאלה, לאן זה ילך מכאן? זו שאלה באמת גדולה, כי זה משהו שלא עושים בדרום אמריקה. כמו שלכל, בוא נגיד, ורביץ', יש את הטעות של קיאל מאחוריו, ולכל סל של ג'ורדן כזה יש את ראסל, ש... נפל שם, לאן אז פה יש, פה יש את פראטו. כן, וואו, וואו. אנחנו ווא, מדברים ווא, פה, ווא, אתה ווא. יודע, אתה מדבר פה ובצדק 20 דקות על הטוב ועל, אגב, זה טוב שהתחלנו גם מהטוב, אבל יש פה גם את פראטו. וברגע שהוא איבד את הכדור, נשבע לך, אמר, באתי לסמס לך לקבוצה... כן, או, אגב, אני חושב שאמרתי על טעויות כאלה משלמים. כן, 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 אבל שמע, זה היה עיבוד ממש ממש מטומטם, ואשכרה אין, אתה שם לברך על הדברים האלה ואיך... לפעמים בכדורגל, בגלל שזה ענף כזה זז והכל, אז אין לעיבוד משמעות כמו שיש, נגיד, בכדורסל, ובטח שלא בפוטבול, שם עיבוד זה וואו, אתה מעביר את הכדור לקבוצה השנייה, אתה לא נורמלי, כי כן. זה, זה, נגיד, הסטטיסטיקה הכי חשובה בפוטבול זה לא לאבד. אינטרספצ'נס. כן, אינטרספצ'נס אוף אמבלס. לא לאבד, לאבד, לאבד פחות להריב, לא לאבד, כאילו, הנ, הנתונים הכי חשובים, זה כמה עיבודים היו לך. זה היה עדקה 88. אז פה, אתה יודע, בכדורגל, יאללה, סבבה Uh, כאילו ראינו בישראל מה עושים על זה, שם אני משער שזה מקום טיפה יותר חם והכל. האם, וראיתי את התצוגה, ראיתי בטוויטר שלך את האוהדים שחיכו לריבר בטוב, כאילו פשוט, כן, ראיתי כן, כן. קהל צבא שחיכה על ה... Uh, מה היחס לפרטו? גם בקבוצה, מאמן וגם... לא, ה... פראטו uh, קודם כל כבש בשנה שעברה מול בוקה, גם במשחק הראשון, גם במשחק השני. יש לו... רגוע. יש לו את, ה, את המעמד שלו. Uh, העניין הוא ש... אני חושב שגז'רדו, שאנחנו מחמיאים לו המון, טעה קצת עם החילופים שלו. לא יודע מה הוא ניסה לעשות שם, והכניס את פרטו במטרה להחזיק את הכדור. להחזיק את הכדור, לשים את הגוף. מטרה! לו. You had one job! כן, you had one job. <laughs> <אח> היו לו שלוש הזדמנויות, פחות או יותר, ב-25 דקות, 20 שהוא שיחק. שתיים, הוא בעט מאיזה 20 מטר, כדור כזה סבבה, שאתה אומר, אוקיי, בעט לשער. והעיבוד הזה, שהכדור קצת ברח לו, זה היה... 60 מטר מהשער של ריבר, כן? Uh, ויהודה, אחרי זה היה לנו דיון על זה, אני אמרתי, בואנה, פרטו, כאילו, חירב את המשחק קצת. הוא אמר, אבל כן, הוא איבד כדור, אבל יש עוד הרבה שחקנים בדרך. סבבה, זה תמיד אותו דבר. כי היה לי איבד כדור, מזכיר. ועדיין... בסדר, אוקיי. עדיין איבדת <אז> את הכדור. זה, זה שיבש את, ה... את כל העמידה של ריבר, האיבוד כדור הזה, ונכון שעבר הרבה זמן, uh, אבל פרטו חוזר לארגנטינה ואומר, אני... הוא יודע שיש לו חלק בזה, הוא אומר, אני, אני לא מוותר ואני אחפש את הנקמה. Uh, וזה, אף אחד לא בא אליו בטענות. מזל שהם גם זכו בעונה שעברה, אני משער שאם זה היה ההפך, וזאת קבוצה שלא זכתה מ-81 וקורה דבר כזה, זה יותר גדול. כן. תמיד טוב שזכית. ברור. ובכלל, בריבר מבינים שהקבוצה הזו עשתה מעל ומעבר בשנים האחרונות עם גז'רדו, הם גם יודעים אגב שגז'רדו כנראה לא ימשיך. השאלה עד מתי הוא יישאר, סוף העונה, אולי יעבור בקרוב. אבל זו קבוצה שצריך להגיד עוד משהו עליה. היא זכתה הרי בגביע גם לפני ארבע וזו הייתה קבוצה שונה לגמרי, אף שחקן לא היה, גז'רדו היה. הוא בנה שתי קבוצות שונות שהביאו את הליברטדורס, אה, הוא עשה דברים אדירים עם הקבוצה הזו, ואני חושב שהמשחק, אה, הגמר הזה, מי שראה אותו ולא רואה כדורגל ארגנטינאי באופן קבוע, אה, זה ענה לו על השאלה איך יכול להיות שהוא זוכה בכל כך הרבה תארים, mm -hmm. אבל לא זכה באליפות. גז'רדו מעולם לא זכה באליפות, הוא לא היה קרוב גם כל כך. כי זו קבוצה שיכולה לשחק מאוד אינטנסיבי. וטוב, משחק. אה, משחק אחד, פרק זמן לא גם, גם קצוב בתוך המשחק. היא לא החזיקה הרי באותה רמה כל המשחק, כן. יש לה פיקים שאם היא עושה אותם טוב, היא מגיעה לרמה שאף קבוצה בדרום אמריקה לא מגיעה. כדורגל באמת ברמה גבוהה, אבל זה לא יכול להחזיק עונה שלמה. אה, זה המאמנים האלה, הלטינים אגב, שעכשיו אוכלים אה, מרור בכל אירופה, בטח אם זה באנגליה, ואנחנו נגיע לזה. או? אבל זה כדורגל, כן, שהוא דורש המון. Uh, זה, לא, זה לא תמיד עובד, ו... ויהיה מעניין לראות מה, מה הצעד הבא שלו. אני חושב שיש לו פוטנציאל אדיר להצליח באירופה, הוא דמות, הוא מנהיג, uh, הוא לא עושה חשבון לכוכבים, הוא יודע לשתף שחקנים צעירים, יש לו רעיונות uh, מבריקים בהתקפה. זה uh, פוגע uh, במשהו, מה שקרה עכשיו? לא. שום דבר. זה... לדעתי, שום דבר. Uh, אפילו נותן לו כזה צעד יותר אנושי כזה, uh, שיש, הוא אמין, הבן אדם גם מסוגל להפסיד משחקים כאלה. Uh, mm. אז... Uh, יהיה מעניין, ואגב, ריבר עדיין במאבק האליפות, יש לה גם גמר גביע, הכל בסדר עם הקבוצה הזו, ואני מאמין שהיא תהיה בסדר. השאלה מי, מי יחליף אותו אם וכאשר הוא הולך. בפרק 345, איזה? 345. 345? 345. דיברנו על קריירת האימון ההזויה של מרדונה עם דור הופמן. אוקיי. Okay. Uh, פרק שלא נמצא בפרק, זה מרדון העוזב ואחרי 48 שעות חוזר, אז בסדר, אתמול היה משחק, וכמו שאמרת, הפסיד. כן. אבל מה שמעניין זה היומיים האלה, what כן. the fuck happened? Uh, קודם כל יש לו הרבה בעיות בתקופה האחרונה, עם הבת שלו שאומרת שהוא הולך למות והוא לא ייתן את הכסף, והמצב שלו לא טוב וכל השטויות האלה. Uh, שטויות, כן, uh, אצלו, הכל uh, uh, שטויות. המצב שלו לא טוב זה מה שכתוב מעל המספר כן, בחולצה עכשיו. נכון. אבל uh, מה שקרה זה שהנשיא שהביא אותו, פלגריני, uh, אמר שהוא לא ירוץ לנשיאות. ואז מראדונה אמר, טוב, אם הבן אדם שמביא אותי לא רוצה להמשיך פה, אני גם לא ממשיך פה. <laughs> uh, <laughs> אני עוזב, זה כזה. הכל התחיל ברשתות החברתיות מאוד מהר. אסקלט, uh, מאוד מהר. Uh, יש איזה בחור בטוויטר, חוסה, אני לא יודע אם אתם עוקבים אחריו, הוא, היה, הוא גר בישראל לא מזמן, יודע עברית, מצייץ בעברית וספרדית, והוא יודע הכל. ומביא הכל מאוד מהר, אז הוא התחיל כל הזמן לצייץ, לצייץ, לצייץ בעברית וספרדית וזה. מרדונה עזב. עכשיו, אני בלוח שידורים שלי בצ'רלטון, כתוב לי שזה השידור שלי. חימנסיה ביום ראשון היה אתמול, בלילה, יש לה משחק מול ארסנל. מרדונה, זה הסוגריים, חימנסיה מרדונה, כי זה בשדרים כן, בשביל מרדונה. כן, כן, סביל ידאבו. כן, ופתאום אה, אין מרדון לזה מרגע, מה אני אשדר את זה? כאילו, שיורידו את זה? מה, מה קורה אה, עם המשחק שטף, הזה? תשתף, תשתף, מה קורה מאחורי הקלעים? יפה. לחץ, לחץ, לא יודע, אני, אני מסקרן לדעת מה קורה. אה, כאילו בישראל, בלי מרדון על הקווים, המשחק הזה לא משודר. לא, הוא היה משודר אולי, אבל בלי צוות ישראלי. זאת אומרת שמי שרוצה שיראה, אבל אה, אין, אין את הערך המוסף שלנו, אם אנחנו ערך מוסף בעיני מישהו. כן. אה, אני משתדל להיות. <laughs> אז, <laughs> חמוד. אז זה היה העניין הזה, ואז האוהדים של קימנסיה שהתאהבו בדייגו, אה, לאו דווקא ביכולות האימון שלו, כי הוא לא באמת מאמן את הקבוצה הזו, כן? כן, הוא יושב. ה... יש לו את הנוכחות שלו, שמי שרוצה יכול לראות אותה עכשיו בנטפליקס, כן. בקבוצה כן. המקסיקנית סינאולה. הוא, אה... הוא מאמן רוחני. הוא דמות, הוא עזוב, הוא דמות, הוא דמות מטורפת, אז הם לא יכלו לקבל את הבשורה הזו, פשוט נסעו אליו הביתה באוטובוסים, וניסו לשכנע אותו להישאר, אה, ולא ויתרו עליו. והצליחו לשכנע אותו, והוא חזר אחרי יומיים, והגיע למשחק הזה, ומי שראה, זה היה באמת קצת מאוחר, 12 וחצי אתמול, הוא נכנס, והלך לקהל, ודמעות, והם צועקים, ובוכים, ואבוקות, ושתי דקות אחר כך הם ספגו את הגול, שבעצם אה, הוביל להפסד. זו קבוצה מאוד רעה, היא תירד כנראה ליגה. ואז הוא יעזוב? הוא, אגב, בסוף המשחק בא אליו השדר הקווים, ואומר לו, נו, דייגו, מה אתה עוזב? זה... יש פגרה עוד מעט, בדצמבר. אומר לו, לא, אתה עוזב בדצמבר או שאתה נשאר עד יולי? כן, כמו שאנחנו הוא, שואלים את הרצל. כן, אז הוא אומר, לא, אני נשאר, אני נשאר, אה, והולך, <laughs> לא יודע מה אפשר לקחת מה... 50-50. מהרעיון הזה, כן, אבל... אה, אני חושב שבכלל, כל הסיפור הזה של מרדונה בכימנסיה, זה... אין פה שום... אה, אתה לא לומד שום דבר על יכולות האימון שלו, כל מה שאתה לומד זה על, ה, על הדמות הזו והחשיבות שלה בכדורגל הארגנטינאי. ואני, אני, אתה יודע, אני רואה כל הזמן בטוויטר שאני באופן אישי מתלהב מכל מה שהוא עושה. כי הוא מוציא מאנשים רגשות שאף אחד אחר לא מסוגל לעשות, ולא כולם מבינים את זה. לא כולם מבינים את זה, יש אפילו כאלה שסולדים מזה, שלא אוהבים אותו, בצדק אגב, הוא עושה דברים לא טובים בחייו. אבל אין מה לעשות, זו דמות, זו דמות ש... החבר שלנו, רוברטו קולומבו, מי שרוצה שמה? לעקוב באינסטגרם, הוא שם כבר איזה חצי שנה. כן, ו... מדהים, בגלל דה רוסי לדעתי. יש שם, אז לא, אז נראה לי יש שם משהו אחר. סיפור אחר. או הרי אבא שלו כזה ארגנטינאי, אני אשתף אתכם, זה עיתונאי. עיתונאי איטלקי? עיתונאי מטורינו, מטוטוספורט. אגב, הוא היה פה, הראיינו אותו, זוכר מתישהו, גם על לפני גמר קופה, גמר ליברטדור הזה. נכון, נכון, נכון. אתה יודע, איטלקי שפשוט לא סובל כדורגל איטלקי, גם כשהוא מגיע... שרוף של ארגנטינה. מונדיאל ויורו, הוא עוקב אחרי נבחרות זרות, בעיקר, כן, ארגנטינה, מסקר את הכדורגל הארגנטינאי, הר אז הוא נגיד שם באינסטגרם אה, וידאו של מרדונה מפעם. עכשיו, ברור שאף אחד מפעם לא דומה לאיך שהוא נראה עכשיו. כן. אין שונה יותר, ואין דמות שאתה לוקח 30 שנה אחורה, שמדהים לי לראות אותה, ומוזר לי שזה כן, יגרם, כן. ל... נהיה זה מאשר מרדונה. אגב, הקטע שהוא שם, זה שריינות מרדונה אחרי איזה משחק מול ריבר, <אח> ואז הוא אומר שם, למה, למה הוא שם את זה? כי המשפט הזה כאילו תואם את מה שהיה בגמר ליברטדורס, אז מרדונה אומר שם, אה, ריבר שיחקה כמו ריבר, היא נתנה מחצית ראשונה אדירה, ואז במחצית השנייה נפלה לה בומבצ'ה. עכשיו, מה זה בומבצ'ה? זה תחתוני נשים, יש בספרדית בומבצ'ה וקלסון סיז'ו. חשוב מאוד לדעת. כן, קלסון סיז'ו זה של גברים, בומבצ'ה זה של נשים. קלסון סיז'ו? קלסון סיז'ו. קלסון סיז'ו. כן, קלסון סיז'ו. בוקסר! כן, אז העלה את הקטע הזה. אז שוב אני אומר, מרדונה הוא משהו שאתה פשוט מסתכל עליו, לא צריך לעשות כלום. והמלצה, שזה בזכות שרון דוידוביץ', אני ממליץ, יש בפייסבוק eh, עמוד שכל יום לוקח איזה וידאו של ריקוד של מרדונה, מהתקופה שלו במקסיקו לדעתי, יושב על כיסא, מתחיל לרקוד קם, אז כל יום הם עושים את הריקוד הזה עם uh, שיר אחר. אז... כאילו אותו ריקוד, אותו ריקוד, ברקע בדיוק. שיר, שיר אחר. <שיר> אחר. <שיר> מדהים, <שיר> מדהים, מדהים. בוא נחכה את זה, בוא מדהים. נעשה אותך כל פעם. <שיר> אוקיי, <שיר> יאללה, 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 איתי, יש לנו עכשיו שיחת טלפון, מפתיעה. שיחת סקייפ, מפתיעה. לכאורה. נו. הלו! אה, הלו, מה העניינים, חברים? אה, ah, אורי, מה קורה? אז, אז אופן על... Yeah, יא היה... בבא! המורה, אז זו שיחה מפתיעה, היה אמור להיות פרק משולש, אבל אורי מעדיף את הפרויקטים האישיים שלו על פני פרויקטים של הזולת. <laughs> זבל. <זה> ולא ו... <laughs> לא רצינו, <laughs> לא רצינו בלעדיו, אז כמה דקות, זה גם נחשב. יאללה, זה גם נחשב. יאללה, תן לו בראש. מה העניינים, אורי? מה קורה חברים איזה כיף מרגש להיות בטלפון בפודיום. אתה <laughs> גם נשמע טוב אז אורי לוי בא בגול היה פה הרבה פעמים רוצים שהוא יהיה יותר הוא יהיה יותר יש לו גם פודקאסט משלו שהוא לא מתחרה הוא אח. אה, שער, נכון. אני יכול להמליץ לכם נכון. אה, תראו את כל הפרקים ת, תאזינו לכל הפרקים ותאזינו לפרק עם איתי אנגל הוא שבר כמה רשתות בעט בכמה קורות נתן לחיבורים פרק מעולה אה, ואני ממליץ. בשבוע שעבר, אגב, היה שותפו של אורי, היה פה. יוסי מדינה. יוסי מדינה. <אח> הייתי עם יוסי מדינה <אח> עכשיו עם יוסי מדינה עכשיו. כן, היה מעולה. כן, אז תודה, תודה. אז יוסי מדינה, הוא היה מעולה, וגם אורי מעולה. אז אורי, תקשיב, אתה לחוץ, ואנחנו, אתה יודע, טלפון וזה, אבל אנחנו רוצים... אם נתנו את הבמה לכדורגל של הופמן במדינה של... ביבשת של הופמן, אז עכשיו יש גם את הכדורגל שלך, שזה היה באותו יום, גמר גם, בוא נגיד, חולה ביציעים, על הדשא והכל. ואנחנו רוצים שתספר לנו בקצרה עליו, אתה יודע, למען כן, האיזון. כן. לא, למען האיזון ולמען התמונה המלאה, באמת שאני לא זוכר, גם כתבתי את זה ממש אחרי שגביגול הימם אותנו, שאני לא זוכר יום כזה של כדורגל בשנים האחרונות מבחינת החשמל שהיה בו. עכשיו, כדי להבין על כמה, כמה זה הסריט אותי, <laughs> מהצהריים <laughs> כבר טוב. הרגשתי הרגשתי חשמל עם המוריניו הזה שנכנס שם לאצטדיון האולימפי בלונדון וזה נשמע הזוי ממש אתה אני מדבר על פרמייר ליג ודברים כאלה אבל משהו בכניסה של השואה הזקן הזה הכניס ליום הזה משהו דפוק ומשם זה התקלקל <laughs> כי אני המשכתי לכתוב ולראות את המשחקים כמו שאני עושה בכל שבת בשנים האחרונות והגיע הדרבי של קזבלנקה. עכשיו צריך להבין, זה היה דרבי מאוד מיוחד, כי זה בעצם היה אה, הגומלין של שמינית גמר אה, ליגת האלופות הערבית נקרא לה, גביע, גביע המועדונים הערביים, זה מפעל שבשנים האחרונות ככה תופס תאוצה ובעצם אה, מספק תחרות בין כל הקבוצות הערביות אה, מצפון אפריקה, ממש ממרוקו במערב ועד עיראק במזרח, כל צפון אפריקה והמזרח התיכון. מה שנקרא בבא גול אה, אורגזמה, אבל... אה, והדרבי הזה היה בעצם משחק מומליץ שהגיע אחרי 1-1 במשחק הראשון. אז היה המון המון ציפיות ממנו. וזה היה דרבי שלישי שיש בין שתי הקבוצות האלה בחודש האחרון. משהו מטורף לגמרי, כאילו מבחינת שכאילו די, יש, יש, yeah. יש פה מצב לאוברדוז, כמו שאתם yeah. זוכרים את uh, ריאל מדריד וברסה בעשור הקודם, בתחילת העשור, עם מוריניו וזה שזה היה כבר שש פעמים בעונה, אתה אומר זה מוגזם, לאיפה זה עוד יכול להגיע? אבל, אבל... כשזה, אבל... טוב, אבל המס... כשזה מפגש ממש ממש טוב וממש ממש עוין נגיד, אז אין יותר מדי. גם אם אתה חושב שיש יותר מדי, זה אולי אפילו מעצים את העוינות או את ה... אתה יודע. כי הם, הם משוגעים, אתה מבין? כי זה במרוקו, הם משוגעים, יש לך את רג'ה מצד אחד, את וידד מצד שני, זה באמת, שני הקהלים הכי רותחים בעולם והכי יצירתיים, גם שאני מכיר מבחינת... תמונות מדהימות. מה זה, תפאורות שכוללות את רוברט דה ניר, או מוקדזומה המלך האינדיאני, דייזי דאק, חברה של דאפי דאק, שזורקים עליה דולרים, והכל בתפאורות ענק. כאילו האוהדים של ראדה עשו את דייזי דאק וכתבו עליה ווידאד, כאילו ווידאד זה הדייזי דאק שלהם אז הם זורקים עליה דולרים כאילו איזה סט של אולטרס אתה צריך כדי לחשוב בכלל על הדבר הזה. הילדה שלי הייתה חושבת את זה. כן אתה מבין זה זה מטורף אבל זה זה. מילי זה היה רק זה מה שהלך ביציעים מה שהלך על הדשאי היה מטורף כי ווידאד עלו ל-1-0. עם פנדל חצוף, מה זה חצוף? לא נעים לי, כאילו, פנדל מזלזל כזה, אתה יודע, פליק כזה עם השפיץ של הנעל, שאתה אומר בואנה, כאילו, איזה ביצים צריך בשביל לעשות כזה דבר דקה עשירית, עשירית, כזה פנדל במשחק הזה, עם הציפייה הזאת של האוהדים, עם האבוקות, עם הזה, הכל בעשן. מחצית, סבבה, נראה שהמשחק הולך לכיוון של וידאד, ואז רג'ה חוזרת ועושה אחד אחד, גם כן, עם פנדל, אמנם לא חצוף באותה מידה, אבל פנדל, אתה יודע, עם ובוס. עכשיו אני אומר טוב אחד אחד גם במשחק הראשון היה אחד אחד לא, הולכים פה לפנדלים אני יכול ללכת להכין ארוחת ערב להתכונן <laughs> לגמר <laughs> ליברטדורס <laughs> <laughs> הכל טוב כאילו ואז בום. דקה מה זה היה חמישים חמישים ושלוש שתיים אחד לוידד מתוך הרחבה ואתה פותחים שם את התפאורה השלישית מכבי אש. מוציא מעלים ממש עמנואלה וכל <laughs> <הזה> <laughs> <מחבי> <laughs> זה מכבי אש. זה <עבק> <עבק> כאילו הם החליפו <עבק> שם איזה ארבע סטים של תפאורות <עבק> תוך כדי המשחק. עכשיו, לא עוברות שתי דקות, בום, שלוש אחד. היו בלקאבי, זה אחד שבתחילת העונה בסין חשבו שהוא יאיים על זהבי בתור מלך השערים, ומהר מאוד מצא את עצמו חזרה במרוקו. נועץ כזה כדור ממש חזק, שלוש אחד תוך שתי דקות, ואנשים שם בהלם. לא עובד עשר דקות, ארבע אחת. אין, ולא היה דרבי, שתבינו, התוצאה הכי גבוהה בדרבי של קזבלנקה זה שראג'ה ניצחו 5-1 לפני 40 שנה. <ש> זה <ש> הכי גבוה. אני אומר לך, בשני הגמרים, גם uh, הלטיני וגם גם שלך, אני נותן לך בעלות עליו, <ש> אתה, <ש> כאילו, אתה כאילו מתלהב, אתה כאילו בא בשביל התפאורה, ואז אתה, כדורגל הוא בונוס, וכשיש את הכדורגל או כשיש את הדרמה, זה פשוט אדיר, ודיברת על התפאורה, אז סליחה שאני קוטע אותך, ובשני המשחקים, <ש> <ש> היו תמונות, סטילס נגיד, שזה לא הגיוני. אני העליתי בטוויטר את התמונה הזאת שהילד עם הזקן, אם זה אמיתי, אני לא יודע כבר מה קורה שם. לא, זה גבי גול, זה גבי גול. אני מבין, אבל אני כבר לא הבנתי מישהו שפוטושופ עם הילד בבית בא עם התמונות נראות כמו ציור, גם מה שאורי העלה אגב. ציור, ציורים בטוויטר שמתם. משהו קטן, לפני שאורי ממשיך, במשחק של קזבלנקה זה היה אפשרי בקופה ליברטדורס, אסור היה להכניס כל פרט פריט עידוד. היה כתוב שאתה לא יכול להיכנס עם משקפי שמש ועם כובע. יותר מזה, חגורות, אסור חגורות. חגורות. היה אסור להכניס חגורות. אנשים חגורית, עם חגורות אנשים עם תחתונים. NXT. אנשים עם חריץ, <חגורית>, ככה. <כמעט>. ראו לאנשים את הקולבולשסוס. איך אומרים תחתונים? <קונבורית> קולבולשסוס. קאצולזיזוס. אתה מבין, הופכים, לוקחים אותם, הופכים אותם לפנסיונרים מפלורידה. כולם עם מכנסי ברמודה כאלה וכפכפים, גמר ליברטדורס, מה קורה לכם, חברים? זה לא... ממש. <מנק> <קונבינ> <קנבין> <קנבין> ברמה הזאת זה, זה באמת שזה, זה הפתיע אותי אגב השלט הזה שראיתי, שראיתי שכולם פרסמו גם מלא אוהדים פרסמו את השלט הזה בזעזוע איך זה כן אבל בדקתי היו חלק משקפי שמש וכובעים באמת לא היו לא, לא היו דגלים ותופים ודברים כאלה אנשים הצליחו להבריח אופנוע לסנסיר או לזרוק שם על דידה זי על מי זרקו אופנוע לא זה היה, אבל זרקו מתישהו אופנוע אני חושב שמשקפיים אפשר להבריח ראש חזיר ראש חזיר נו. נו no. לפני שאנחנו סיימתי. רגע איפה רגע, רגע אני רוצה ש... אתה... שאתם זהו יש... אני באתי להגיד לפני שאנחנו מדיחים אותך מפה כי אתה צריך ללכת אז יאללה בוא נמשיך. לא זהו חייבים לסיים את הסיפור כי אנחנו עצרנו את הסיפור ב-4-1 לוידד כן, כן. דקה 73, אבל דקה 75, 4-2, שתיים עדיין רגוע כולם בטוחים שהכל טוב כבר משחק אם משווים את שיא השערים בהתמודדות הזאת דקה 83, 4-3, מתחיל שם טירוף מוחלט, אנשים בהיסטריה, דקה תשעים וארבע, וזה ארבע דקות תוספת זמן, <קרן>, קרן, נגיחה, בדיוק, ארבע ארבע, בן מלנגו דופק שם גול, ובעצם בגלל שערי החוץ מעלה את רג'ה לשלב הבא. כאילו, קאמבק משלושה שערים, תוך 20, פחות מ-20 דקות, ומה שהלך שם זה היה, באמת, שומעים את השדר, משהו... בח... דבר פסיכי, כאילו הפריים מתקלקל, אנשים נכנסים לפריים, כל מיני, אנשים לא קשורים, חליפות, רצים על המדשא, משהו, אין דברים כאלה, באמת שזה, ואתה יודע. אני אצטט לכם, או... מהמאזינים מעמוד פייסבוק, שאני מאוד מאוד אוהב. כאוס, אש, צעקות, צרחות, אנשים רנדומליים נכנסים למגרש, אנשים רנדומליים נכנסים לפריי, והשדר בוכה שוב, השופט מסיים את המשחק. מה זה? הלב דופק. מה ראינו כרגע? האם זה משחק הכדורגל הכי משוגע שהיה ב-2019? כנראה שכן. הא� של קזבלנקה, הוא הטוב בעולם כרגע, מבחינת תפאורה, אבוקות, שירה, אווירה ובילדאפ, כן, אין בכלל שאלה. וידעת גמורה, אני לא יודע להגיד את המילים האלה, זה אבל זה עמוד של אורי לוי. <laughs> אין זמן להקל, צריך לטוס, <laughs> כי אז באמת התחילה ליברטדורס, מה שאתם כבר שמעתם בהתחלה. אבל אורי, אני חייב להגיד לך, שהרי על רוב הדברים <laughs> שאתה בא, על רוב המרכולות, <laughs> הדברים שאתה מוכר לנו במכולת, גם לאופמן ולי, לפעמים אתה יודע, אנחנו אומרים, שמע, זה כל כך אה, אה, בצד שם. שוואלה, הבן אדם הזה מיסיונר, הבן אדם הזה מגזים, הבן אדם הזה, סליחה, אפילו לא מגזים, זה משהו שאתה מאוד אוהב ומחובר, ולפעמים הלבל של מה שאנחנו מתייחסים לזה, והלבל שלך הוא לא אותו דבר, אבל יש לפעמים משחקים שאין לבלים, אתה מבין שכאילו, אתה מזפזפ לדקה ואתה רואה, אתה אפילו אגב, קורא בטוויטר אצלך, קורא בפייסבוק אצלך, את הסיכומים, רואה את התמונות, זה היה נראה כמו, אה, הרי אף אחד כנראה אה, שהוא לא אתה, אין ברשימת המשחקים או הבקט-ליסט של האיצטדיונים, אין את הדרבי הזה נגיד. אבל אני אומר לך נכון, שאני בוא... ראיתי ועקבתי ואמרתי, וואה, הלוואי שאורי איכשהו ייקח אותי לזה יום אחד. אני רוצה להיות לא. במשחק הזה. מילה שאני, אני, אתה ואופמן נהיה, נהיה יום אחד בדרבי של קזבלנקה, לא בטוח אם זה שנהיה בני 60 וכבר נוכל להקליט פודקאסט ישר מהטלפון באיכות של סטודיו, כמו ב, ביטן הבריכה בכיכר המדינה. אבל uh, כן, לא, זה, זה תחנת חובה. ואגב, מה שמעניין, אתה יודע, כמו שאתה אומר, הרבה מאוד שנים uh, הייתי נופל לכם עם הסיפורים האלה, וזה גם היה קצת הזוי בין שלושתנו, היום אפשר להגיד. אבל תשמע, uh, בשבת האחרונה מלא אנשים תיגעו אותי באינסטגרם, תיגעו אותי בכל מיני פוסטים של קבוצות מרוקאיות, כאילו, היה וייב לקראת המשחק, yeah. ותוך כדי המשחק... אז כאילו אתה יודע יש מובמנט וקיפינג פוטבול ריל אני כאילו אתה יודע אני מאוד שמח הרבה ישראלים פותחים את הראש גם לכדורגל אחר ותשמע עופר גמר כזה של ליברטדורס מוסיף המון גם לכדורגל הדרום אמריקאי שגם הוא צריך לקבל יותר במה ויותר זה בישראל ככה שכולם הרוויחו בשבת הזאת ובגלל זה זה היום יום כדורגל עצום. מה אתה מקדם לקראת המשך הסבוע זה סוד. תשמע, אתמול היה גמר ליגת האלופות של אסיה. לא, שלך, שלך, מוצריך, מוצריך 아, אני רוצה מוצרה, למכור. אני, אני, מוצרה, אני בא למכור כן. מוצר, שער, מה יש, יש מודים 아, כבר, זהו, זה אז, סוד. אז, אז, זהו, אז שער, האמת שאני מאוד מקווה, שער עולה אחת לשבועיים, אז ביום חמישי עלה פרק עם פליקס טמסוט, מומחה לתרבות כדורגל גרמנית, שבאמת עשינו מפה של אוהדי הכדורגל בגרמניה, כל קבוצה, איזה, איזה סגנון האוהדים, מה האג'נדה שלהם, איך אפשר ככה לקטלג אותם ולהגיד. להבין באמת מי שרוצה לנסוע לראות כדורגל בגרמניה, פרק חובה. פליקס הוא מפלצת ידע, ובאמת שהוא גם מסביר את התופעה של אולטרס בגרמניה ממש טוב, וגם כאילו הוא ממש מכניס לאווירה ושובר כל מיני סטיגמות, מה שאנחנו חושבים על גרמנים ועל כדורגל גרמני. זה אחד. <אח> <אח> והאמת שאני מאוד מקווה, בעזרת השם בלי נדר, ביום חמישי לא הקרוב זה שאחריו. סטאר uh, mm -hmm. לא פחות קטן uh, של הפודיום uh, מתארח ניר צדוק בפרק אגב שאיתו הקלטתי לפני חודשים כבר אבל סוף סוף נערך וככה uh, הוא עשר בעוד חומרים על uh, טוב אני אשיר אני אשיר את זה פתוח שאנשים واה, יהיו واה, במתח. חשבתי שהוא הולך וואה, לשיר וואה, אמרתי וואה, מה הוא הולך לשיר? מה על צפררים חולון? אז זהו אני משאיר את זה פתוח אנשים שידמיינו להם אורי אחד מאיתנו פה ממש אוהב אותך והשני מכבד אותך תייג את שנינו ואל תגיד לנו מי זה מי קיפ פוטבול ריל קיפ פוטבול ריל מנג'ר אוהב את שניכם מאוד תמשיכו לעשות טוב יאללה ימלך איתי תעיף אותו יאללה חברים. הכנסת התחלתי עכשיו אני ממש אוהב את זה כאילו כמו זה תמיד אני עכשיו רוצה להיות אגרסיבי איתי תעיף אותו איתי תעיף אותו אני עדיין שומע אותו איתי תעיף אותו זהו. טוב, סבבה. ביי, אורי, ביי. אגב, בבא גול הייתי איתו ועם יוסי מדינה בפרי-גיים של ארגנטינה-אורוגוואי. יוסי מדינה זה איש גדול, אח שלו דור מדינה, שופט כדורגל. אז שאלתי אותו איזו שאלה על שיפוט, הוא התחיל לענות, באמצע אמרתי לו, אחי, תודה רבה, אני לא יכול, כאילו, כמה הסברים, עבר וכל השטויות האלה. כן, הם יודעים הרבה דברים. המון, המון. גם אתה, אתם שלישייה עם המון ידע, אני חייב להגיד. היה נחמד. כן, אז... בואו אולי נמשיך מאיפה שהוא קצת הכניס אותנו לזה. אני ראיתי אתמול את מורינה נכנס וביקשתי, ועכשיו אני אבקש את זה פה כי לא הספקנו לעשות את זה עם המשתמש טט. קולד סטיב אוסטי נכנס ב דאבי עם המוזיקה שלו, אתה יודע, עם השבר. כן, אז התחילו לעשות כזה מבים על זה, כל פעם שמישהו נכנס כזה באגרסיביות מדהימה וזה, ומדביקים את זה. אז אם מישהו יכול, כי אתם ממש מלא חבר'ה חכמים, אז תדביקו את זה, כי אני אצלן. אבל כן, זה היה לי רק כניסה כזאת, כאילו, ברור לי נכנס כמו גבר, למרות שאין מה לעשות, זה, זה היה מינוי, בוא תעדכן אותי. מתי מוריניו היה פעם אחרונה מינוי של כאילו, וואלה, אני יורד טיפה? אני, אני... לא, אין שלא, אין לא, כזה לא, דבר. לא, כאילו, אתה יכול, לא, אתה לא יכול אפילו להגיד שצלשי השני, אתה לא, לא יכול לא, להגיד לא, שיונייטד. לא. זה פעם ראשונה שמוריניו קצת אולי, אה, או הודה, או הבין של אה, יש דלתות שסגורות בפניי. בואו ננסה אז... אה, כן. לעשות משהו קצת אחר. קודם כל, ואולי זה... ואולי צריך לחזור כמה ימים אחורה, או יום יום מהאחורה. אז לאחור. אם אתה אומר את זה, אז אני חושב שגם מוריניו מבין שצריך טיפה לרדת, כי אין ברירה. וגם טוטנאם, אני חושב, הבינה שאין ברירה אלא לה... לעלות, כאילו... לנטוש את הדרך היפה והרומנטית והנכונה שהיא okay. עשתה, אה, עם פוצ'טינו, אה, וזה מין צעד כזה, שאולי הוא מתבקש לקבוצה שלא זוכה בתור כל כך הרבה זמן, אבל אה, אין מה לעשות, כאילו, הוא אכזרי. כי בוא נגיד את האמת, פוצ'טינו בנה. בנה, בנה יסודות, לאט, סם, טיח, אמר, תביאו לי בבקשה, גם זמרו, אין לנו כסף, נשמה, תסתדר עם מה שיש, ואמר, טוב, בסדר. ולקח אותם לליגת אלופות ארבע פעמים ברציפות, אה, לקח אותם לגמר, לקח שחקנים צעירים, נתן להם את הבמה, הרים קבוצה ו... שספק אם הייתה מגיעה לאן שהייתה מגיעה. אני באופן אישי אה, חושב שאחרי חמש שנים וחצי, אה, זה בסדר, זה לגיטימי ש... שהוא הולך. העונה הזו לא התחילה טוב, היו הרבה מאוד בעיות אה, עם שחקנים, בינו לבין השחקנים, בינו לבין ההנהלה, אה, וזה התחיל עוד לפני גמר ליגת האלופות, אז הוא דיבר על כל העניין הזה של, ה, של הרכש וכל הדברים האלה, אה, והוא עוזב את הקבוצה הזו בתקופה שכל מאמן שהוא לטיני באנגליה סובל, בין אם זה לטיני, אני מדבר לא, לאו דווקא מדרום אמריקה, שזה מרקו סילבה, אה, באברטון הוא נאי מרי. שעכשיו בארסנל, אני לא יודע עוד כמה זמן הוא יישאר שם אם הוא ימשיך ככה. מנואל פלגריני בווסטאם, אז כל הלטיניזציה הזו חוטפת כרגע בתקופה האחרונה. ואני חושב שטוטנאם בעצם עושה פה איזה ניסוי, האם אפשר לנטוש רגע את כל הבנייה האלגנטית והנכונה שהייתה. חברת חיפרק. לא, ללכת ולנסות להביא איזה תואר עם מאמן שברור לגמרי שהוא לא יהיה שם חמש שנים ולא יבנה קבוצה. Uh, הוא כנראה, כנראה שמוריניו יקבל הרבה מהדברים שהוא, שהוא ידרוש, או בינואר, או בסוף השנה. אני קראתי שהוא כבר אומר שבינואר לא צפוי, אבל זה מוריניו. מילים זה מילים, ומעשים זה מעשים. Uh, ומה שיפה לראות בהתחלה שלו, ש... שזה עדיין המוריניו הזה ש... שזכרנו, ששם את עצמו הרבה פעמים לפני. הרי שאלו אותו, איך זה, איך אתה חושב שהשפיע ההפסד בגמר ליגת האלופות על טוטנאם? אז הוא אומר, לא יודע, אני מעולם לא הפסדתי גמר. אתה מבין? כאילו, הוא עדיין מצליח להפריד את עצמו מהקבוצה שבה הוא נמצא. עשה גם כמה מהלכים פרסונליים מאוד יפים, הרי לפני המשחק הראשון מול וסטאם, אז הוא סיפר שבאימון הוא בא לדלאלי ואומר לו, תגיד, אתה דלאלי או שאתה אח של דלאלי? אז דלאלי אומר לו, לא, לא, אני דלאלי. אז הוא אומר לו, אז תשחק כמו דלאלי. ואז מבשל את הגול הראשון, היה מאוד מעורב גם בגול השני, אחד המשחקים הכי טובים שלו, וזה שחקן אדיר, שכנראה היה צריך איזושהי זריקת ביטחון, או שמישהו ייתן לו את הכאפה הזאת. את זה מוריניו יכול לעשות בטווח הקצר, זה בטוח. גם את לוקאס מורו הוא החזיר, שם את אריקסן על הספסל, כל מיני דברים קטנים כאלה. זה מהלך מאוד מסקרן, שבאינסטינקט הראשוני בא לך להגיד אין סיכוי שהוא יצליח. בא לך להגיד את זה, כי זה לא טועם. קבוצה שהציגה לנו סבלנות. ו ודרך מביאה את המאמן הכי קפריזי שיש. זה כמו שחבר שלך בא, נגיד לחבר'ה, ומציג מישהי, שאתה אומר, כן, עזוב זה... עזוב טובה, לא יודע, לא, מה קשור? כן, מה, אתה מה קשור? צידה, אתה הולך הצידה, אתה הולך הצידה ואומר חבר'ה שמואחים, לא... מה, מה קורה? כן. כאילו, אתה אומר, זה, זה לא יחזיק חצי שנה, פתאום <laughs> הם <שנה, laughs> <laughs> <פתאום> עשרים <laughs> <20 laughs> שנה ביחד. מחזיקים <laughs> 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 אחרי כולם. לפעמים אנשים אוהבים הזיות, אתה יודע, מה עכשיו, מורין יומד, אין ספק, חצי, אתה יכול לחלק באמת את הקריירה שלו, כמעט בול לשניים, חלק עם גורם לאנשים להגיד בקבוצות נחשלות, גם אם מוריניו היה פה, הם לא היו מצליחים. למרות שמוריניו כבר די הרבה זמן לא מצליח. אולי מתחיל את זה, אתה אומר תואר. תראה, תואר זה משהו... תואר. כן, יש קבוצות שזה חשוב להם. לא, אני אומר, אתה אומר תואר. מה זה תואר? הרי את הליגה, הם לא קרובים. הם לא קרובים, אני אומר, אני לא מרגיש שהם צעד אחד לקחת בעונה הבאה, אבל בוא נראה. יכול להיות שפפ פוזב, ליברפול לוקחת, אז כאילו אחרי 30 שנה טיפה ירידה, ואז לבור הזה משתחה לוויזל. שזה דווקא כן, אבל מה זה תואר? זאת אומרת, הם היו בעונה שעברה בגמר ה-Champions League, כן? נכון. שזה גם הגעה הזויה, לא קסמורה, לצורך העניין. אז מביאים את מורינו בשביל גביע אנגלי. לא, זה משהו לפתוח, לפתוח את השער הזה שהם לא מצליחים לפתוח כבר הרבה מאוד זמן, טוטנאם. כי הם כן עשו דברים יפים, אבל אף פעם, פוצ'טינו לא הוכיח שהוא יכול להביא תואר, עזוב, זה, <אף> זו עובדה. זו עובדה. אז אולי דניאל לוי מאמין ש... אתה יודע, עם האיצטדיון החדש, והכסף שנכנס, אולי צריך לשדר שטוטנאם היא מועדון שבא לו לנצח. שבא לו לנצח. כן. לפני שהוא עושה את כל הדברים הנכונים האלה שאנשים מעריכים, ובטח הקהל מעריך. אז אני חושב שיש פה איזשהו ניסיון מאוד מהיר כזה וקיצוני לעבור מדרגה, לשנות פאזה, כאילו מי אנחנו אה, היינו עד עכשיו, טוטנאם של פוצ'טינו, שזו קבוצה שקל מאוד לסמפת, ואתה מעריך כל דבר שהיא עושה. לנסות לרגע אולי, בטח במצב שהקבוצה נקלעה אליו, להיות... טוטנאם <טוט> של מוריניו, שאין כזו חיה, כי טוטנאם מעולם לא הביאה מאמן כמו מוריניו. לא היה על הספסל מישהו שהוא מאמן בסדר גודל כזה, עם היסטוריה כזו, אה, שזכה ביותר תארים מהקבוצה עצמה, יש ל 24 תארים לטוטנאם, 25 למוריניו. אה, זה איזשהו שינוי תפיסה כזה. אה, באמת בא לך להגיד וואלה לא, מה אין סיכוי אין סיכוי אבל לפעמים הדברים האלה פתאום מביאים איזה משהו הקטע שלי שכאילו אתה אומר ברגע שאתה מתנה את זה במשהו שהוא מאוד מאוד קשה להשיג לפעליו יהיה לי קשה לראות הלוואי הלוואי אגב טוטל זה באמת קבוצה אגב טוויסטים בעלילה שאתה רוצה לראות אותם נותנים עוד איזה לג כן? למעלה כי שחקנים יש שם כן צריך להגיד גם. ל... חוסר מזל של פוצ'טינו, שמישהו הביא בקיץ הזה, והוא כן הביא שחקנים, שזה לא צ'לסו שנפצע וכמעט ולא שיחק, זה סניון שלא שיחק, אין דומבלה שהתחיל טוב וגם סבל מקצת פציעות. היו לו את כל הבעיות האפשריות בתחילת השנה הזו לפוצ'טינו, ומעניין אגב לראות לאן הוא הולך, אבל אני חושב ש, שמה שברור לגביו זה שהוא דרש יותר מדי, הוא מאמן שידוע בא... באינטנסיביות שלו וכל הדברים האלה, ו... הגמר ליגת האלופות קצת שיקר, כי הוא הגיע בתקופה לא טובה. סוף העונה שעברה לא הייתה טובה, והעונה הזו המשיכה לא טובה, ואני חושב שהדבר הכי בולט, אה, זה אם אתה לוקח את ליברפול וטוטנאם, ומשווה אותם באלמנט אחד, שזה שתי הקבוצות האחרונות שהפסידו גמר ליגת האלופות, אוקיי? ליברפול, כשהפסידה את גמר ליגת האלופות, הסתכלה על זה כמשהו בדרך, שממנו אפשר להמשיך הלאה למעלה. כי היה מטרה מעל. גם קלופ, הרי כשנגמר הגמר, כשהם הפסידו, אושר, אה, הגענו לגמר, הפסדנו, אנחנו נמשיך. הייתה תחושה שהוא מבין שבסדר, זה צפוי, זה לגיטימי, זה חלק מתהליך בנייה, הכל טוב. פוצ'טינו אומרים, אחרי שהוא הפסיד את הגמר הזה, לא יצא מהבית שבוע, אה, ידע שאין שום סיכוי להמשיך גבוה יותר מהמקום הזה שהם הגיעו, וראו את זה בתחילת העונה, אז זה היה בלתי נמנע. עכשיו, הבחירה במוריניו זה כבר סיפור אחר, אני חושב שפוצ'טינו כן היה צריך ללכת. מוריניו, אה, אמרתי מה שאני חושב, אה, אבל זה, אין ספק שזה מסקרן, והוא כמו, אתה יודע, אני עושה פה השוואה קצת כזה. כן. יש בו מין המרדונה שכל דבר שהוא עושה הוא מעניין. ו, אה, ו... פה אתה לא טועה, הוא הכי מעניין, תראה, קלופ חמוד ומעניין, אוקיי? נגיד פאפ, מעניין בכדורגל שלו. נכון. קלופ גם וגם. נכון. מורידי זה לבל אחר, עכשיו הוא, יותר הוא לא מעניין כלופ, זהו. זה, אבל הוא יותר מעניין מפאפ כן. וקלופ. ו ו ובאמת, הקרב הזה מול קלופ ופאפ, כי הם... שניהם עברו אותו, עברו אותו ברמת הכדורגל, הקדמה, איך אתה מוציא את המרב מהשחקנים. עברו, אתה פשוט אומר, אתה עדיין אומר, כי זה כאילו כמו שאתה יודע, ג'יפ זה ג'יפ ופלאפון זה פלאפון, דברים כבר נכנסים לך לראש. כן. אתה עדיין אומר, אמרתי את זה קודם, אתה עדיין אומר על קבוצה, גם אם מוריניו לא תגיעו לכלום, אבל אתה לא אומר את זה גם אם קלופ לא תגיעו לכלום. אבל בדברים האלה הוא פחות, וזה באמת ההזדמנות שלו, האזנתי לפודקאסט, אני לא זוכר אם זה ה-BBC גרדיאן, ומישהו ש לא יעזור ולא משנה מה מוריניו, זה כן מותג וכן, כשאתה מביא את מוריניו לטוטנאם, אז הרייטינג של טוטנאם עולה. בעקבות כך גם יכול להיות, אתה מכניס יותר כסף, שזה חשוב לבוס. יש להם הרבה כסף. לא, אין... אבל הוא כנראה רוצה להכניס יותר, אם מדי פעם יש התקמצנויות וזה. ואולי יהיו גם עכשיו שחקנים. הרי מוריניו, תקשיב, יכוליות. מוריניו זה אותו דבר. מוריניו, אם ניתן עוד השוואה למערכת יחסים, אתה יודע שזה ידפוק אותך. אתה יודע שתוך שלוש שנים אתה תרצה לרצוח אותו, אבל כמה שאתה רוצה את האנימון הזה, דרך כן, הדבש כן. הזה, את הסטוץ של ההתחלה. כן. שחקנים יבואו, וואלה, מוריניו, אני מת להתבייש. אחרי חודשיים עזוב שאתה רוצה להרוג אותו, אבל <חודשיים> אתה עדיין רוצה לבוא. <חודשיים> פה זה יכול. אה, לקראת אה, נטישתך, אותנו, אה, בוא רגע תן איזה דוח מצב על ברצלונה, שפעם שעברה שהיית פה, עבר קצת, פעם שעברה אה, שהיית פה, כבר נכנסת בהם לא מעט, ומאז מצב לא... <חודש> כן, אני לא יודע אם יצא לך לראות את המשחק מול לגנס. אה, משחק ליגה בחוץ, זה משהו שהציפיות מלכתחילה נמוכות. אבל אז אתה מסתכל על ההרכב, אתה אומר, אוקיי, okay, סוארז, מסי, גריזמן, דמבלה, איזה יופי, ברצלונה בטח הולכת לתת הצגה, גם סופגת מאוד מוקדם. בסופו של דבר מצליחה לנצח את המשחק הזה, שתיים אחת, שני מצבים נייחים, גול שני מקרי לחלוטין של ארתורו וידל. ואני חושב שהדבר הכי בולט לגבי ברצלונה הזאתי, זה שהיא איבדה הרבה אלמנטים. שאפיינו אותה בשנים האחרונות, בין אם זה להחזיק בכדור, בין אם זה להיות מבדרת, ובין אם זה ליהנות מהמשחק. עושה רושם שהיא לא נהנית משום דבר, היא רק מנסה לשרוד את המשחקים, אין שם שום דבר שעובד. ואני חושב שמה שאולי צריך להיות איזה סימן אזהרה לקבוצה הזו, זה איך בתוך כל הדיכאון הזה, מסי ממשיך ליהנות, הרי מסי זה שחקן שצריך שיהיה לו טוב מסביבו, אין מה לעשות, זה yeah. ברור לכולם. ראיתי אותו הופך בקבוק עם הבן <אז> שלו. כן, עם הבן שלו, זה, זה <אז> וידאו מקסים. איך הוא מצליח <אז> גם בזה? הוא היה לו שניים משניים בלהפוך בקבוק על ה... וברצלונה, איכשהו גירדה את הניצחון הזה, אבל ברור לכולם שזה לא טוב. יש כמובן גם את הסיפור של ג'רארד פיקה, ששיחק במשחק הזה, הוא לא <אז> בעונה טובה. <אז> הוא, הוא היה עסוק עם הדייוויס, אגב, שספרד זכתה בסוף דרמה אדירה, עם סיפור של רוברטו בא <אז> <אז> אני לא חושב שאני יכול לתרום הרבה, אני יכול לתרום אה, על אה, דל פוטרו תמיד, פצוע, הנה, הנה, פה, <laughs> סתם, הוא יחזור. אה, אבל יש הרבה בלאגן סביב ברצלונה ובלוורדה. אה, אני חושב שהרבה אוהדים של ברצלונה אומרים, יאללה, שיפסיד כבר. שיהיה לדיכאון הזה גם גושפנקה. אין, יש דיכאון ויש ניצחונות, זה לא הולך ביחד. אה, אז זו הבעיה הגדולה של ברצלונה. יש לה אה, בליגת האלופות עכשיו את דורטמון בבית. אחר כך אתלטיקו מדריד בחוץ בליגה, משחקים קשים, שהפסדים יכולים להיות משמעותיים. צריך לראות מה קורה שם, כי המצב לא טוב, ויש תחושה שמשהו, איזו שריטה קטנה תהפוך לסדק. זה לא שריטה, זה בקע, ככה אמר פעם סבלימינל. וואו, ובפרס הציטוט המפתיע של ה... כן. יש לך את זה משהו? אז סבלימנל בתקופתו, בתחילת דרכו היה מדהים בעיניי. גם עכשיו הוא בסדר גמור. אני לא יודע מה הוא עושה עכשיו, אבל כן, בתחילת דרכו היינו רוקדים במסיבות... יש לו משפט שאומר, רונלדו קלט את זה, נפלה לו, הקסטה. די! יפה מאוד. ורונלדו הברזילאי, אגב. כן, הוא מי אוכל קסטה. עד כדי כך. רונלדו הפורטוגלי לא יודע מה זה קסטה. בצד השני, אני חייב משהו קטן על ריאל מדריד. יאללה. שהעונה שלה התחילה לא טוב עם אותו מספר נקודות כמו ברצלונה, במקום הראש בין שתי הקבוצות האלה שאם ברצלונה מסתכלת קדימה ורואה שחור, ריאל מדרין מסתכלת קדימה ורואה לבן תכלת עם שמש. כן, קצת. לא, לא, לבן עם תכלת זה הדגל של אורוגוואי. בסדר, אבל... אה, אוקיי. הדגל של אורוגוואי. יצא לך לראות ארגנטין אורוגוואי? כן. אוקיי, לא היית במגרש. יש שחקנים שאם אתה במגרש אתה אומר, מה זה הדבר הזה? פדריקו ולוורדה. כן. אוקיי? שהוא... אני, אני חושב ששידרתי את המשחק הראשון שלו בנבחרת מול פרגוואי במוקדמות המונדיאל. כן. משחק מאוד חשוב. אתה מסתכל על השחקן הזה, הוא היה אז בן 18 או משהו כזה. החזיק את האמצע, כבש גול שעזר לאורוגוואי בסופו של דבר להגיע אה, למונדיאל. אה, הוא היה אז בפניירול או בהשאלה בדפורטיבו לקורוניה. היה ברור כבר שזה מישהו ש... אם יבנו אותו נכון, הוא יגיע. והעונה הזאתי, פתאום זידן מכניס אותו. חלום. אה, והוא מדהים, שני שערים רצופים. כל המשחקים שריאל מדריד לא ניצחה, בכולם הוא לא פתח בהרכב. כל פעם שהוא פתח היא ניצחה, ונראתה מצוין. אין המסוין. סטטיסטיקה אין טובה מזאת. לפעמים הוא מחליף את טוני קרוס, לפעמים את מודריץ', והוא נותן תקווה שוואלה, לא צריך לחשוב על פול פוגבה. ולא צריך לחשוב על דוני ון דה בייק וכל מיני כאלה. דוגמה מעולה על פוגבה, אגב, כי הוא באמת, שהוא משחק, הוא גם נראה, אגב, בדקתי ישר בוויקיפדיה מה הגובה, כי חשבתי שהוא 95, אבל 82, אבל פשוט... לא, יש לנו לא נוכחות אדירה, גד... אדירה, ביתה מדהימה מרחוק. אה, יש בו משהו שכשאתה אומר, צייר לי שחקן אורוגוואי, אתה מצייר פדריקו ולוורדה, ובכלל, הקישור של אורוגוואי הוא מדהים, וגם רודריגו, השחקן הברזילאי, שאומנם, אתה יודע, אה, התחיל עם השלושר ומ� יש בו משהו, אני חושב למשל שההייפ שה שלו יותר נכון משל אנסו פאטי של ברצלונה. כן. פאטי קצת הגזימו אותו ונתנו לו מוקדם מדי וצריך עכשיו להתחיל מההתחלה את הסיפור איתו. רודריגו זה כישרון אדיר, שהוא, יש לו את כל הנתונים להיות גולר, אז אני חושב שריאל מדריד במצב לא רע, עדן עזר גם נכנס לעניינים. יש הרבה סיבות לאופטימיות שם. כן, ואגב, ולוורדה זה די אירוני, שמה נכון, שמראה נכון, לברצלונה נכון. אופק שחור, מראה להם... אהבתי, אהבתי. לכל אחת יש את הוולוורדה שלה ואת הגורל שלה. אה, היה לנו עוד כמה נושאים, ואני אחלץ אותך מפה בשלום. לא, יש לי עוד... אה, יש אם אתה, רוצה... אתה רוצה דקה איטליה? כן, ניתם? אפשר, אפשר. יאללה, את היגואן, אתה אוהב, אתה אוהב. כל ארגנטינאים <ארגנט> הבקיעו, נראה <נרחש> <ארגנט> לך שאני אוותר על <ארגנט> זה? טיפית על הגז. כן, הרי השחת השאלות זה לגבי יובנטוס, עד כמה רונלד אתה חי עליו, כאילו. <אח> על כמה אתה חי עליו, והעונה, הרבה מאוד סימני שאלה ביובנטוס, האם באמת כל כך תלויים בו, איך יכול להיות שבקבוצה הוא משחק ככה, ובנבחרת הוא פתאום הדבר הכי בריא בעולם. ואז מגיע המשחק במחזור האחרון מול אטלנטה, שיובנטוס לא שיחקה טוב. גם אטלנטה החמיץה פנדל, גם עלתה ליתרון, אבל אז קרה הדבר, אני חושב שמאוריציו סארי צריך. זה שמישהו ינצח לו משחקים לבד, וזה לא יהיה רונלדו. במקרה הזה זה היה גונסולוי היגואין ופאולו דיבאלה, שלפני שנתיים גם שיתפו פעולה בצורה מאוד מאוד טובה ביובנטוס. יש להם את זה, כשמקבלים חופש הם יכולים לעשות דברים יפים. והשניים האלה נתנו את הניצחון שהוא היה מאוד מאוד חשוב ליובנטוס, גם כדי לשמור על המקום הראשון, גם כדי לקבל את שני השחקנים האלה, שזה שני שחקנים שבקיץ אתה לא ידעת בכלל אם הם ימשיכו <אד> עד כדי כך. ויש איזה רעיון גדול עכשיו עם דיבאלה בתקשורת הספרדית, שהוא אומר, אני, יש לי בעיה כשהכדור לא אצלי. יש לי בעיה, אה, אתה יודע, שאתה אומר על שחקן כדורגל שאפשר למדוד אותו עם כדור ובלי כדור. בדיוק. עומק. וה והגדולים ביותר יודעים לשחק מצוין בלי כדור, אז דיבאלה אומר שהיה לו את הקושי הזה, ולאט לאט הוא מצליח להתגבר עליו, ואנחנו מקבלים באיטליה קרב מדהים, ודי צפוי, אני חושב, בין שתי קבוצות. שזה אינטר כמובן השנייה, ששוב מנצחת עם לאוטרו מרטינס ולוקאקו. אני מת עליו. Uh, אני כן, מת הוא, עליו. הוא איש גדול, איש דגול. Uh, וצריך להוסיף את הסיפור של לאציו, אני לא חושב שלאציו יכולה לתת פייט. כן. Uh, גם סימון אינזאגי עושה עבודה מצוינת, וצ'ירו עם מובילה. כן, uh, הרצף. 15 כיבושים בליגה, אנחנו מדברים על 13 מחזורים. שמונה uh, משחקים ברציפות שהוא כובש. שחקן שגם הקריירה שלו עלתה וירדה. היה פה. היה פה בנפחד הצירה, הבקיע בגמר, אם אני לא הקפיץ, בארבע אחת של ספרד, הייתי במשחק הזה גם. וחואקין קוריאה, ש... חבר שלך. כן, אני גם חושב שהוא, מותר להגיד, אחד השחקנים הנאים, עם א' בעולם. כן. הוא תמיד היה במין פוטנציאל כזה שהיה עושה דברים נפים, אבל לא מצליח לשים את הכדור בפנים. יש לו שישה שערים השנה, וגם לואיס אלברטו הספרדי, מלך הבישולים של הליגה האיטלקית, קבוצת ההתקפה הכי מרגשת, אני חושב, באיטליה. לא חושב שהיא יכולה לתת פייט, אבל כיף לראות אותה. רומא עם קריס סמולינג, שנותן... איזה... אני מת על זה. אתה מסתכל עליו, אתה אומר... מה אתה יפה? מה קרה? הייתי בטוח שמצאו אותו ליד הפח כזה, ולקחו אותו. זה היה ביום האחרון של חלון העברות כזה, הביאו אותו. יש את הסיפור של ההתרסקות של נפולי, שאתה יודע, אם אתה צריך לבחור קבוצה אחת שמסוגלת לירות לעצמה ברגל, אז אתה אומר, אוקיי, נפולי. והיא עושה את זה מדהים, ומילן וזה. אז אחלה עונה באיטליה, והקרב הזה בין יובל לא כרגע עונה על כל הציפיות שבדרך כלל העונה מתחילה, אתה אומר, יש, יהיה פייט, יהיה פייט, יהיו ואחרי עשרה מחזורים כבר אלופה, אז העונה זה מרגיש שיש פה משהו, גם בגלל שיובה של שרי עוד לא התחברה, וגם בגלל שאינטר אה, מצא את עצמה, וכל זה בלי סנסי, אגב, שהרבה מאוד זמן פצוע כבר. כן, okay, אז אני אסיים. תודה. אני רוצה <Ć inclusive> את, ה, את הדעה החדשה שלי שאני חייב לפמפם. השחקן הכי טוב בעולם, הכי טוב בעולם, בכל שבוע, לכמה דקות, זה זיח. אוקיי, <laughs> okay, כן. תקשיב, הוא בכל שבוע, מעולה. לכמה דקות, הכי טוב בעולם. מעולה. ובלי קשר, אולי להוציא שחקן אחד, הוא המבשל הכי טוב בעולם זה כבר. <laughs> okay, יש, יש לו, לו 17 עכשיו, ואני אמרתי וכתבתי את זה. ברור שרוב המשחקים שלו הם מתבצעים ברמה שלא ברוב המשחקים של נגיד מסי, או מבשלים טובים אחרים, דה בראונה יודע. אבל לפ... לבשל לפעמים... להיות בשלן דגול זה לא משנה איפה אתה, זה, אני יושבת איתו לצייר. מה תבוא ותגיד? פיקאסו, טוב, ציירת בהולנד, אחי. מה? עדיין פיקאסו! תקשיב, הוא נותן מסירות. פיקאסו, לא? פיקאסו, בסדר, אבל כשאתה חבר שלו הוא כבר פיקאסו. אוקיי, אתה תקרא לו פיקאסו. יש לו את הקטע הזה שהוא מוסר מעל ארבעה אנשים והצידה, ואתה אומר, רגע, אבל אין שחקן אפילו בפריים, ופתאום יש שחקן בפריים. אסף כהן כתב יפה, יש שחקנים שלא מסוגלים ל� תקשיב, 17 בישולים השנה. אחרון שש לפרומס, prומיסים כן, 6 עונות בישול מבטיח. 6 עונות רצוף באריה עם דו-ספרתי. עכשיו, 17, כן, אנחנו, איפה אנחנו עכשיו? זה, נובמבר? כן, בסתם זה גם. עכשיו, הבן אדם הזה, שהוא, אני תמיד אומר שהוא צריך להיות הרבה יותר מדויק בגולים שלו, ואז בכלל, והוא לא תמיד הכי מדויק, אבל הוא כן משתפר בזה, כן. יש לו איזה זון של בישולים והרגשת השחקנים, זה פרומסים, זה נרס, לא משנה מה. וכן, אייקס היא עדיין הקבוצה שבעיניי הכי כיף היום לראות בכדורגל, ואני מסכים שאם אתה לוקח את כל הקבוצה, אז אתה כן יכול להגיד, שמע, זה ליגה הולנדית, אנחנו לא נראה בטירוף את הדבר הזה. אבל את זיח לכמה דקות, בכל שבוע, אתם צריכים לראות, את שחקן הכי טוב בעולם. ואתה אגב עובד במקום שמשדר את הליגה הזאת. נכון. אני אומר פה, כי אני יודע שכמה חבר'ה מאזינים, אני מבקש שבכל שבוע... איזה סרטון, אריזה. שתי הדקות הכי טובות בעולם, השבוע. הפינה של זיח. הפינה של זיח. אסף כהן, דור אופן, אני מכיר גם את הבוסים, בחייאת חבר'ה, תעשו את זה. קדימה. כמה דקות, השחקן הטוב ביותר בעולם לכמה דקות בשבוע, תנו לי את זה. תודה. לפני סיום, סיפור אחד קטן שאני חייב מארגנטין אורוגוואי שישאיר אתכם עם רטוב בתחתונים. יס! בת קצון של צ'פרטוס. מה? קנצון סיזוס. יהודה ארם, אני מכיר אותו הרבה מאוד שנים. הבן אדם, בוא נגיד ככה, שההתרגשות שלו היא... יש לה... צריך, צריך הרבה כדי שהיא תגיע. כן. בוא נגיד, נקרא לזה ככה. ואני הייתי בטוח שהוא יהיה בארגנטינה-אורוגוואי כזה פחות נלהב, כי הוא ראה כבר כל כך הרבה, פגש את דייגו, פגש את כולם. והוא התלהב, וראיתי אותו והוא התלהב, והגענו למלון הילטון יום לפני המשחק. והייתה את ה... את ההגעה של האוטובוס מלא אנשים, והיית צריך תעודת עיתונאי כדי להיכנס, ובלאגן, ולך תפגוש אותם, ובלתי אפשרי, ואני צריכתי להיכנס איכשהו וזה, ואז פתאום הגיע יהודה, ועושה לי, לא הבאתי תעודת עיתונאי, <laughs> הוא לא הביא תעודת עיתונאי, הם הכניסו אותי, האוהדים, האוהדים הכניסו אותי. בקיצור, <laughs> <laughs> האוהדים הארגנטינאים <laughs> ראו אותו, צעקו יהודה, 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 הצליח להיכנס, נכנס למסיבת העיתונאים של סקלוני המאמן. וכולנו מקשיבים, סקלוני נותן איזה ארבעה סינקים בסיסיים לחלוטין, הולך, בא לרדת מהמסיבת העיתונאים וללכת. ואז יהודה ניגש אליו. מדברים, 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 אני בא אחרי זה ליהודה, אני אומר לו, יהודה, מה אמרת לסקלוני? ואז הוא מספר לי שיש לו אה, לאורך שנים כרטיס כזה ביקור קטן של איזה מלון איפשהו, הכרטיסי ביקור הקטנים האלה, שיש עליו חתימה של מרדונה ושל פלא. אז הוא הלך לסקלוני, ואמר לו ככה, סקלוני, אתה יכול בבקשה לתת את זה לילד שיחתום לי ולהחזיר לי? הילד זה כמובן מסי. כדי שיהיה לו את הפתק הקטן הזה עם מרדונה, פלה ומסי. סקלוני לקח את זה, אז אמרתי ליהודה, טוב, אני אחכה איתך. אני רוצה לחכות, אני רוצה לראות את זה מגיע. קיצור, אני עומד שם בלובי, מתחיל להתרוקן, סקלוני לא בא, יהודה מחכה, ואני אומר לו, יהודה, מה, זה יגיע או לא? כן, יהיה בסדר, יהיה בסדר. הלכתי. הלכתי, אמרתי, טוב, שעה וחצי. איפה הכרטיס? איפה סקלוני? אולי הוא שכח בכלל. זה שווה איזה מיליונים הדבר הזה, איפה זה? <laughs> סקלוני בחר את זה באיביי. ביי למחרת, טה הודעה בטלפון, פותח, כרטיס קטן עם שלוש החתימות, שאתה מסתכל על זה ואתה אומר, אלוהים ישמור איזה דבר. יהודה ארם. קודם כל, יהודה ארם איזה דבר יפה, גם סקלוני. גאון, גאון, כולם, כולם, זה פשוט מדהים. אה, ובכלל, חתימות, אתה יודע. פורמט מת, היום סלפי, סלפי. לא, לא הבנתי, כי באותו ערב כזה בא לאיזה מישהו ואומר לי, אחי, אתה יכול לזייף פה חטיבה של... לא, שמע, זה מדהים. כאילו, מדהים. מדהים. מדהים שהוא זכר, הלך, יואחרי זה. תקשיבו, זה ממוסגר. קודם זה כל, כל אתה יודע, זה המקום אולי לפתוח את זה, וזה, אנחנו עכשיו נסיימים, באמת, אני מתנצל, כן, כן. אבל... שיהודה ארם, הוא הרבה יותר חזק ממה שאתם חושבים. וואו. יהודה ארם בארגנטילה הוא הרבה יותר חזק, אני אספר לכם שהארגנטילה הייתה א� אז אני, יש נגיד, יש איזה שלוש-ארבע כתבות בחיים שאני ממש ממש השקעתי בהן וממש ממש בעיניי טובות ולא פורסמו, אוקיי? Okay? כי לפעמים ah, אתה, okay, עוש... okay, נכון. אתה עושה משהו ולפעמים זה לא קורה, אתה עושה הכנה למשהו ולא קורה. אז לי הייתה כתבה על זה שארגנטינה באמת לבוא לישראל. ודיברתי עם יהודה ארם, אני חושב, 40 דקות? סיפר לי סיפורים, דיברתי עם עוד אנשים מארגנטינה. יהודה ארם, ברמה של הופמן, להזיז משחקים. לקבוע משחקי ידידות, לקבוע שמרדונה יבוא לארץ, ללוות אותו, להוציא לו כסף, דברים כאלה. כן, כן. זה לא רק חטיבה על כרטיס ביקור עם מרדונה, אולי מסי... מרדונה, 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 מרדונה היה אצלו בבית, עזוב. כן. עד כאן. אתה מבין? עד כאן כן. להפעם. טוב, <ש> זה <ש> סיפור. אלה היו ימים. שמע, קונג'ווזוס... אחרי אגב, פעם מרדונה היה אצלו בבית, היום כשהגיע ארגנטינה, בקושי אפשר לגעת באוויר של השחקנים האלה. כן, זה אחרת. היו זמנים, היו זמנים. בסדר תודה רבה, לא צריך את גיזם יותר, יש לה פה את השל, אפשר לזרוק אותו, אין בעיה. בסדר, זה מערכת יחסים כזו, שאני חייב להיות לתת את ה... זה, אוקיי, בסדר גמור. גיזם, תודה רבה באמת, איתי תודה רבה, לדרג, ותעשו טוב.